אחר צהריים טובים. אנחנו בביתו של אלוף במילואים שלמה הראל. בדימוס. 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 במילואים, לא קוראים לי. ברחוב. אתה יודע למה קוראים לי? להלוויות, להזכרות. בסדרות הנשיא 111 בחיפה, קומה 13. נכון. כלומר, אין לך אמונות תפלות, אני מבין. עדיין שלא לך. והיום יום חמישי, 4 ביוני, 2009. שאלה ראשונה, מר הראל. ספר לי על שורשיך ועל הוריך, לידתך, איפה גדלת. בבקשה. זה סיפור. אני יליד פולין. משפחה. זאת אומרת, המשפחה התחילה לעלות לארץ מסוף מלחמת העולם הראשונה, אבל אותי ואת שני אחיי, זאת אומרת, שלושת האחים הקטנים, האבא בא והעלה בשנת 26. זה כבר היה אחרי שהוא קנה פרדס וקנה אדמות בעין זיתים וקנה בית בפתח תקווה. והשנים הראשונות גדלנו בפתח תקווה. מה השמים המשפחה המקורי? אנגל. אנגל, וזה תרגום. אגב, בן גוריון נתן את התרגום כשנסעת. כן. ומה עסק אביך בפולין? הוא היה סוחר, עד כמה שאני יודע, הוא היה סוחר עמיד. הוא היה מאלה, איך אומרים, you want to make a small fortune in Palestine, come with a big one. הוא באמת, מספרים, המשפחה, האם מותר לספר קצת סיפורים? בטח. הוא היה לפני מלחמת העולם הראשונה. הוא כבר היה כאן, וקנה 500 דולר, איפה שעכשיו אחוזה. אחוזה. כן. אני לא יודע כמה שזה נכון, אבל זה סיפרו במשפחה. וכשהוא חזר ליפו, אז אמרו לו שמה שודדים וזאבים, ותעזוב את זה. הוא שילם 150 נפוליונים, שילם דמי קטימה. בוא תצטרף מתארגנת מושבה בעין זיתים. קבוצה של יהודים ציונים כמוהו, שקנו אדמות בעין זיתים. ולא יצא מזה כלום. היו שם אדמות, עד שלאט לאט הקרן הקיימת גאלה אותם מהמשפחה. נדמה לי שאני עוד, היה לי איזשהו חלק קטן שקרן הקיימת קנתה אותו ממני בשנת 49, זה בדיוק היה מספיק לקנות מקרר עד שקרה. וסידרו לאנשי הצפה מקררים משופצים, משהו כזה. אז אבל מיד אחרי מלחמת העולם הוא בא והשתקע ממש, קנה פרדס, פרדס מניב ונטע פרדס נוסף בבית. היו אחים גדולים ואחיות. ואז פרצה, ובשנת 26, כשהאח הצעיר שלי היה בן 3, ואז החליט שזה מספיק, העלה את האמא שלנו ואת שלושת הילדים הקטנים, אלא וזהו. באיזה שנה אתה נולדת? אני נולדתי בשנת 20. הייתי בן 6. מאיזה עיר בפולין? מלודג'. אני חושב שהוא שהיה לו תעשייה של טקסטיל, שהוא סוחר, הוא היה עמיד מאוד. הוא גם היה ציוני משחר נעוריו. מעניין, במשפחה נמצא איזשהו מכתב מחיים ויצמן לחיים אנגל, שמזמין אותו לבוא ללונדון ולדווח על הפגישה שלו עם הרבי מגור. הסיפור במשפחה, לא יודע כמה שזה נכון, אבל זה הסיפור שאבי התנדב לבוא לדבר עם הרבי מגור, לשכנע אותו שיתמוך בציונות. ושהוא ישב 3 ימים בחצר הרבי,
עד שהרבי היה מוכן לקבל אותו. מה, הייתה שיחה שם, מה זה, זה אני לא יודע. זו אחת מהאגדות במשפחה. אז אביך, היו לו מהלכים גם בחצר, גם בחצר החסידות? לא חסידות, לא היה חלילה, בין המתנגדים, הוא היה ציוני, מזרח, ציוני, ציוני, לא גדל פאות ולא שום דבר. הבית היה מסורתי, מתון. איפה אתה למדת מההתחלה? מההתחלה בבית ספר עממי פיקח, פתח תקווה. אבל היית עוד הספקת להיות באיזה חדר בלודג'? בלודג'? עד גיל 6 לא למדת שום דבר? לא, אני... נדמה לי שבכלל לקראת העלייה ארצה, אבא בכלל מכר את הבית או הדירה בלוש והעביר אותנו לאיזשהו כפר. ושם אנחנו חיכינו עד שיבוא לקחת אותנו. דרך איפה עליתם? דרך איפה עליתם? עליתם דרך איטליה? כמו שהיה מקובל אז, חוצים ברכבת? דרך, לא, דרך קונסטנצה, נוסעים ברכבת, דרך רומניה, כן. אז אתה מגיע ומתקבל ישר לכיתה א' בפיקה. אתה ידעת כבר עברית? לא, כמה מילים שאבא לימד אותנו. אנחנו ישבנו במי שישי בערב, הוא היה מלמד אותנו פרקי אבות. וכמה מילים, אחי הבכור, אנחנו היינו 8 אחים ואחיות, ואני מדבר על 3 הקטנים, מאשתו השנייה או השלישית של הבא, שהוא הייתה אחות אחת שבכלל נפטרה בלידה לפני שאני נולדתי, אז אנחנו לא יודעים על זה כלום. אבל בן שלה, רופא היום, ברמת הגולן. איך יכול להיות? הסתבר היא נפטרה ובעלה נשאר שם ומסרו את הילד למנזר וכל מיני סיפורים כאלה ואחרי מלחמת העולם הביאו את הילד הזה ושמו אותו ב... קיבוץ משמר העמק, והוא כל מיני סיפורים. לא הבנתי. והילד הזה למד רפואה, והוא רופא עכשיו. יפה. אז זה בן אחות שאנחנו חצי אחות בעצם. חצי אחות, אפילו שליש אחות, הייתי אומר. חצי. לפני שאחר כך הייתה עוד אישה ועוד אישה. אבל זה חצי. זה האישה הצעירה של אבא, הולידה 3 אחים. הבכור, בשנה הגדול ממני נפטר, הוא היה מורה ללשון ותנ"ך באוניברסיטת תל אביב, ועוד אחד צעיר ממני שלמד יחד עם שמעון פרס, והיה במשרד החוץ הרבה שנים, היה שגריר בהרבה מקומות, והוא עכשיו חולה גם כן במוסד. הוא צעיר ממני ב3 שנים. אז אנחנו 3 האחים האלה. אז אתה מתחיל ב-1926, כיתה א', לומד שם. היו לך תחביבים בתור ילד? פרטים כאלה, 3 שעות לא יספיקו לך. יכול להיות, נבוא עוד פעם. לא, תראה, מה זה תחביבים? יש לי סיפורים שאני זוכר אותם. ואתה יודע שזיכרון, זיכרונות ילדות הם יותר חזקים ממה שקרה אתמול. אז יש דברים שאני זוכר. למשל, זה אני גם כתבתי בספר, וזה סיפור שמאוד ככה נוגע לליבי. אמרתי, אבי היה מסורתי מתון. סוכות. ושם אותי מהוראות 29. כבר היה אחרי המהוראות, אב תרפת, אבל נמשך עוד כמה זמן, כן? ובחג הסוכות, תמיד היה איזשהו נער ערבי שהיה מביא ערבות מהירקון.
זה הלולב, אתה יודע, ארבעת המינים. ובאותה שנה הוא לא בא. קודם כל, ב-1949, הערבים לא העיזו לתקוף את פתח תקווה. 29. 29, סליחה. לא העיזו לתקוף את פתח תקווה יותר, אחרי הניסיון של 1921. ועמדו בבית הכנסת, אבי היה בין המכובדים עם הרב, והם מתייעצים, אין ערבות. ואבא קורא לי, ואומר לי בעברית שלו, אומר, תרוץ הביתה ותביא מן הבדים ששזרנו בסוכה, ענפי אוקליפטוסים. נראה שהחליטו שאוקליפטוס יכול לשמש כערבה. היה, יש רבנים שמתירים את זה. יש אוקיי. רבנים שמתירים את זה. אז זו הייתה החלטה, זה סיפור אמיתי, כן. משנת כן. סוכות 29. כן. אז אני כמובן לא הבנתי על מה מדובר, אבל רצתי הביתה, וזה היה מרחק לא קטן. רחוב רוטשילד שם אחר כך, קד מכנס גר שם אחר כך. הענפים האלה, לקחתי כמה מענפים, אבל הם היו קצת יבשים כבר. ובדרך אני רואה אקליפטוסים רעננים, אני זורק אותם, וכותף ענפים יפים. אני בא, זה לאבא. אמרתי לך שתביא מן הסוכה. הוא אומר, כן, אבל זה יותר יפה. הוא מתייעץ עם הרב, הוא אומר, אין דבר, אלוהים יסלח לך. אני לא ידעתי שאני מחלל לך. מחלל שבת, אולי, לא יודע. זה סיפורים. ברור, ברור. אסור היה לקטוף את זה בשבת. בבקשה, כן. אסור היה. תגיד לי בבקשה. אבל סיפורים אחרים זה היה... בקיץ, היינו נוסעים בקיץ, נוסעים לתל אביב, לים. היו אוטומובילים דודג' שקוראים, תלים. לא, גם אני לא יודע אם כל שנה, אבל אמא הייתה סוחרת חדר ברחוב גאולה, יושבים בחדר עם שלושת הילדים, עם פרימוס ועם הכל, ובלים את רוב היום בים. אך זאת ההשכלה הים תיכונית, אני התחלתי לקבל כבר אז. זהו, זה היה חלק התקופה שאתה קיבלת את הזוג הימי. תקופה יותר טובה הייתה אחר כך. נדבר עוד מעט על זה. אז אתה לומד, היית תלמיד טוב? אני חושב שכן. הייתי אולי שובב קצת. הלכת לתנועת נוער? לא, בפתח תקווה עדיין לא. עד איזה גיל היית בפתח תקווה? לא, אנחנו... כשאח מבוגר מאיתנו גמר, היה צריך לעבור לתיכון, אבל גימנסיה הרצליה, וגם אבא היה חוץ מטיפול בפרדס ובמשק, אז גם היה לו, הוא היה עסקן בהחקלאי, היה ארגון, זה היה עוד לפני פרדס, או אולי היה פרדס, אבל זה החקלאי, קבוצה של חקלאים שארגנו, והוא היה פעיל, היה נוסע על תל אביב, בקיצור החליט להעביר את המשפחה לתל אביב בשנת 30. ובשנת 31 הוא נהרג בתאונת דרכים. היה נוסע יום יום. לפרדס. והאחוד הייתה, האחוד, אחר כך היה רגב שנסעו להרצליה, האחוד נסעו לפתח תקווה, ואחר כך החידו אותם אחוד רגב, ואחר כך היה דרום יהודה, גם כשנסעו ל... האחוד היו אוטובוסים, עם מושבים, אוטובוסים קטנטנים, עם מושבים כאלה, שני מושבים, שאחד מול השני, והמכובד יושב ליד הנהג, והמכובד זה אבא שלי. הוא ישב ליד הנהג,
וממש על יד הפרדס, איפה ש... מול בייליסון, בייליסון עכשיו, עבר חמור, חצה את הכביש, והנהג בלם, גם שקיבל מרחב, זה היה כזה מושב מעץ, וזה נהרג שם. במקום. היה בן 56, משהו כזה. ככה שהתייתמתי בגיל 12, 11, 12. וכבר גרתם אז בתל אביב? כבר גרנו כבר שנה אחרי שגרנו בתל אביב. באיזה רחוב? רחוב פרץ. שם היה מקום יפה אז. כן, פרץ. זה היה מקום יפה. אז איך, מה קורה למשפחה ככה, שפתאום ראש המשפחה פתאום בבת הולך? למעשה, נשארה האלמנה עם שלושת הילדים הקטנים. האחרים כבר היו מבוגרים. אחת נשואה ועוד אחת נשאה, לא זמן קצר אחרי זה, אחות, הם כולם נפטרו כבר מזמן. והיה אח בחור ש... כבר לא היה בבית. ועוד אחד, התלמיד הגימנסיה, הוא, נראה לי שהוא כבר גמר את הגימנסיה, מה, הוא היה בכפר סבא, במגדיל, באיזשהו יחד עם ספיר. הוא היה המפייניק היחידי במשפחה. יצא לתרבות רעה. כך היה ממייסדי בית אורן, ואחר כך ממייסדי גשר הזיו, הוא גם כן נפטר. זה סיפור, גשר הזיו זה היה הקיבוץ של המשפחה שלנו. המשפחתי ככה ש... טוב, הם היו אפוטרופסים, אני יודע, מכרו את הרכוש, העבירו את המשפחה, הייתה איזושהי הכנסה קבועה כנראה לאמא. גרנו, נמכר הבית, נמכר הפרדס, הכל נמכר, וגרנו בדירה ברחוב אחד העם, בבית חדש ברחוב אחד העם, כמעט בקצה, לא רחוק מאיפה שהיום, בית הבימה וכך הלאה, זה הייתה גבעת הג'מוסים, זה הייתה גבעה. כן, אז למעשה התחילה, קודם למדתי בבית ספר לבנים, רחוב אחד העם, בית ספר לבנים. ושם אז התחילה גם הקריירה קצת פוליטית וגם גם הקריירה הימית. אתה מבית רוויזיוניסטי. לא, לא מדויק. לא מדויק. בית, לאומי. בית ציוני, לאומי. לא. לאומי. אבי היה, אני חושב שהוא היה במזרחי. אבל אין שום ספק, בית לאומי, משפחה לאומית. מה שהכניס אותי לביתר היה בשנת 33 ואני בן 13. אתה יודע עד כמה ידוע לכם ההיסטוריה של אותם, בשנת 36, כן, ארץ ארלוזורוב, היה כינוס ביתר. והייתה תהלוכה, אז עוד לא קראו לזה מצעד, תהלוכה. אתה מדבר על שנת 36. 33. 33. היה פוגרום, אז היה ידוע. באו, אספו חבר'ה שלגרים במסעיות, באו מקיבוצים, וזה ילדים, עיקו שם, היה עזוב דם, עיקו ילדים, זה היה דבר, סיפור ידוע. הפוגרום. אני לא הייתי בדרך זה, אבל זה מאוד הרשים אותי. בכיתה שבה למדתי היה ביתרי אחד, שאחר כך היה משורר, שמו גיורא, נפטר לפני כמה שנים, כתב ספרי שירים. הוא היה ביתרי. והכיתה כולם היו כמובן מחנות העולים, וכולם באו עם החולצות הכחולות לבית הספר, והוא בא עם החולצה חומה, פיתר.
והמורה, אדון שיף, גירש אותו. הוא אמר שהוא לא רוצה לצאת. ואז הוא לקח אותו, הוציא אותו. לקח אותו בכוח, הוא הוציא אותו, סגר את הדלת, חזר למקום, הוא פתח את הדלת, חזר והתיישב. עוד פעם תצא, והסיפור הזה חזר על עצמו 3 פעמים, עד שנגמרה השעה. זה נורא הרשים אותי. ובאמצעותו, הצטרפתי לביתר. אז... זה, האקט הזה שהוא עשה... הרשים אותי מאוד. הרשים אותך בגלל שהוא היה כאילו אנדרדוג, או בגלל ש... לא שהוא היה אנדרדוג, לא, שהוא עומד על זכותו. שהוא עומד על זכותו ומתעקש. אחר כך הוא, אחר כך בכעבור 3 שנים, בשנת 36, היינו ביחד באיזושהי קבוצה קטנה של טרוריסטים שקראנו לעצמנו ברית נוער המרי. למעשה פורשים מהפורשים. זאת אומרת, היה כבר אצל, עוד לא קראו לזה אצל, זה היה ארגון. ארגון. ואנחנו לא היינו בארגון ולא בכלום. אנחנו פשוט, גם לא, שנינו היינו הביתרים היחידים. ואנחנו גייסנו נערים ונערות, למדנו בבית ספר תיכון. איזה תיכון? בית הספר התיכוני למסחר קראו לזה גאולה. טוב, נגיע עוד מעט להשכלה הים תיכונית. אנחנו עם סך הכל איזה 12. וקראנו לעצמנו ברית נוער המרי, וגנבנו, מישהו גנב אקדח מאיזה אח בוחר, וגנב פה. היה לנו בחור אחד שלמד בבית ספר טכני, והוא ידע לעשות פצצות ממופה. מופע ושני פקקים עם חור ומלח ברטולטי וסוכר שאתה מערבב יחד, זה חומר נפץ. ואנחנו זרקנו פצצות על הרכבת שנסע מיפו. אנחנו שברנו את ההבלגה, זאת הייתה ההבלגה, זה היה מוראות, הרגו יהודים, בכל מקום הרגו יהודים, והמוסדות הבליגו. אני שמעתי פעם מישהו שהשתתף בפעולה כזו. זה היה אחרי שהורידו את הנוסעים בתחנת הרכבת, את היהודים בתחנת רכבת ליד בית הדר, שהיה של ימים. כן, כן. ואז הרכבת נשארה רק עם ערבים, ככה הוא הסביר. אנחנו... כן, זה... מי הוא? אני לא זוכר, זה היה אדם מבוגר. הוא אמר, אני הייתי בפעולה הזאת, אני השתתפתי בפעולה. אני אבנר, שמעתי... אולי שמו? אני לא זוכר. לא זוכר, אבל לא, זה היה אחרי המחסום שיורד ברחוב הרצל, לכיוון... זה היה בין המחסום לרחוב הרצל, בין המחסום לרחוב אלנבי. אלנבי, נכון, נכון. בחצרות שם, אז רק את הפצצות, זה לא עשה שום דבר, זה לא עשה רושם על אף אחד. אבל גם הדבקנו קרוזים. הרבה מאוד קרוזים. שאתם התפסתם? שאנחנו התפסנו. מה אתה כתבת? אני כתבתי. לא חשוב מה. זה נגד, זה ברור לגמרי, נגד המפקד ונגד המועצה המחוקקת ובעד העלייה. המון דברים היה, זה פשוט נורא. זה התלהבות. אנחנו קראנו ספרים על גריבלדי ועל מציני ועל... במאמר מוסגר, אני רוצה להגיד, התנועה הציונית, התנועה הציונית, גם היא בהחלט התרשמה, או ינקה קצת מהתנועות השחרור הלאומיות באירופה במאה ה-19. ברור, ברור. אז בקיצור, אנחנו היינו... כמה מניתם הקבוצה שלכם? 12 לכל היותר, 12 לכל היותר, ולא נמשך הרבה זמן. זה לא נמשך, אם לקצר, זאת אומרת לקפוץ קצת, בסוף אותה שנה, 36, כן, אנחנו כן, עשינו עוד כמה דברים מעניינים, היו לוויות של הרוגים. אני זוכר בעיקר שני הנהגים,
חזן ודנלנברג, זה כך פרצו המאורעות. שני נהגים שנרצחו על יד... אבו כביר. לא, נור שמש, אלא יש מי... הרי אז לנסוע לחיף היה צריך לנסוע דרך... נור שמס. כן, דרך... טולקרם. ורצחו אותם, וחזן היה משכונת פלורנטין. והם עשו לוויה גדולה. החבר'ה שם, הסלוניקאים, אני זוכר יפה מאוד, שאנחנו הילדים התארגנו באיזשהו חצר עם דגל ועם קרוזים, וכשהלוויה הזאת עוברת, בקטיבה עם הדגל, והסלוניקאים הרימו אותי עם הדגל וצאו, וזה הפך להפגנה, והמשטרה הבריטית, ומכה על הראש, וכל הדברים האלה. העניין כולו נמשך כמה חודשים או יותר. אנחנו גם נסענו על הר הצופים בלילה, נשבענו עם אוהל ועל התנ"ך ועל אקדוח. זה משה גיורא, המשורר, הוא שחיבר, אפילו הוא חיבר שיר, המנון ואת נוסח השבועה, כל הדברים האלה. איפה נשבעתם? במערת ניקנור שם? לא, על הר הצופים עצמו. כל העניין הזה נגמר, אני בסוף השנה נסעתי לאיטליה. איך הגעת? אתה אומר נסעתי, תספר לי איך זה השתלשל שהגעת. טוב, אז אני צריך קצת לחזור להשכלה הים תיכונית שקיבלתי. אני בניתי חסקה כבר. חסקה ראשונה, אני חושב הייתי בן 14, בניתי חסקה. והיה לי גם כמה, איזה מורה, במיוחד מורה אחד שאני, שהוא לא אהב אותי, אנחנו לא הסתדרנו יפה. והוא היה נכנס והיה אומר, אנגל צא מהכיתה. זה היה השלום שלו, ואני רחוב גאולה, בים, מבלה בים, כל זה, הייתי הרבה בים. מה שהרשים אותי, זה המרכבים. מרכבים, ספינות המפרץ של הערבים. באותם שנים, אחד הים התיכון היה מלא ספינות מפרץ. ובמזרח הקרוב היו מאות מאות אלפי ספינות מפרץ של 100-200 טון, שני תרנים, מפרצים 30, שהיו מובילים מטענים בין מצרים, פלסטינה, סוריה, טורקיה, לאורך החוף. ותמיד היית רואה בים, רחוק היית רואה. וזה כל כך סקרן אותי. אני הייתי שוחה שעות החוצה כדי לפגוש אחת כזו ולראות איך זה עובד. עד שבסופו של דבר הלכתי התקנתי מפרס על החסקה שלי. והיה עוד דבר שקרב אותי לים, וזה מעניין מאוד. המורה לאנגלית שלנו, שמעון הלקין, הוא היה אחר כך פרופסור הלקין באוניברסיטה העברית, מורה לספרות עברית, אבל הוא היה אמריקאי. והוא לימד אותנו אנגלית. הוא כנראה לא היה, הוא לא כל כך אהב ללמד, דקדוק ודברים האלה, הוא לימד אותנו שירה. היה מביא לנו שירים, ובעיקר שירים על ים. ואני, קודם כל אהבנו אותו, שהוא היה, הוא היה מקסים. אני הייתי טוב ולמדתי בעל פה את השירים, אני עד היום יודע לדקלם אותם אחד אחד. תפתח את הספר הזה, את הספר הזיכרונות, תפתח את המוטו. Break, break, break on thy cold, on thy cold gray stones, O sea, and I would that my tongue could utter the thoughts that arise in me. דוגמה. יפה. אז השילוב הזה, בשירי ים. ואז התברר לי בביתר שיש בית ספר ימי באיטליה,
ואני פניתי. דרך ביתר. כן, כן, הייתי ביתר, כן. פניתי, כתובת, כתבתי שם, כל סקואד המריטים, צ'יוויטבקיה, סקואדרה הבראיקה, איטליה. אתה התכתבת עם איטליה, או שזה ביתר התכתבו עם איטליה? אני כתבתי להם, לא, זה בית ספר ימביל. יש פה המון דברים, צריך כך הרבה זמן לקח להסביר את כל הדברים האלה. בצ'יוויטבקיה היה בית ספר ימי איטלקי של האינטרנציונלי פר לאדוקציוני מרינארה, משהו כזה. קציני ים אקו, אפילו ברמה יותר נמוכה, כמו מכמורת, ילדים. ובבית הספר הזה, ז'בוטינסקי עם קשרים באיטליה ועם אני אמנה כמה מהקשרים, הקימו מחלקה עברית, סקוואדרה הבראיקה, קראו לזה, שילמדו בית הספר הזה, לא ילדים, מבוגרים, וקנו אונייה, אונייה שרה א', כן, קנו, איזה שנה, 38? זה התחיל ב-35. אתה מתי אתה מצטרף? אני ב-36, בסוף 36, דצמבר 36, אני נוסע לשם. כמובן, היה תוכנית לימודים שונה, לא לימדו אותנו, חוץ מזה שלימדו אותנו לשיר את הג'ובינצה ורומא דיווינה. אבל תוכנית מיוחדת של פדרוני מריטימו על קומנדו, זה חלק התיאורטי של רב חובל לשייט חופים ועל הכל על אוניות מפרס. כל הקבוטג'ו, השייט החופים בים התיכון באותם ימים היה אוניות מפרס. היו באים ליפו אוניות מפרס של שלושה טרנים הכל. האיטלקים היו גדולים בזה. ואז היו כל מיני אנשים, היו יהודים רציניים באיטליה, קצין רפואה ראשי של הצבא האיטלקי, ג'נרל מנדס. מנדס. הוא דחף לכם, יש משפחה פה. מי מימן רויפר. את הלימודים? כן. מי מימן את הלימודים הללו? עכשיו ככה, אנחנו שילמנו. אני לא יודע אם זה הספיק. זה יכול היה... לא אכלנו הכי טוב, לא אכלנו הכי הרבה. כל המחלקה העברית, היהודית, הייתה של ביתרים, או ש... אנחנו היינו מחזור שני. מחזור שני ואחרון. והיה עוד מחזור, סליחה, מחזור שלישי. שלישי ואחרון אחרינו היה עוד חצי מחזור של פלסטינאים, תכף אני אספר. לאט-לאט נגיע לכל. את האונייה הצערה, כמו שאתה רואה את התמונה שלה שם, אונייה מקסימה, הייתה אוניית מפרס, ארבעה טרנים, 1,200 טון, משהו, נלמדה בקנדה ב-1900. יפהפייה. דרך אגב, לפני כמה זמן, הכניסו למוזיאון חיל הים, פה בחיפה, מודל של השרה א', חבר שלי מימן את זה, נחמד. מי זו שרה? בבקשה, שרה הייתה אשתו של הנדוון של מעשה תרם את הכסף האונייה. האונייה, ההיסטוריה שלה, תשמע, לא נצא מזה. ספר. ההיסטוריה שלה הייתה, היא נעמדתה בקנדה בתור אונייה למחקר אוקיינוגרפי. והיא הקיפה את העולם הרבה פעמים. על התורן היה 11 חריצים כל פעם שהיא עברה את ה-Cape of Good Hope. אכן גם היו לה תאים יפים מאוד לאוקיינוגרפים ולקצינים. היא נמכרה באיזשהו שלב, בשנות ה-20 נמכרה לאיטלקים,
שהובילו בשייש קררה. שינו, פינו, עשו מחסן גדול. והובילו שייש בים התיכון לספרד, לכל מיני מקומות כאלה. מעניין, שמה המקורי היה Four Winds, ואצל האיטלקים קראו לה שם, שמרו על אותו השם, קראו לה קוואטרוונטי. עכשיו, הנהלת הביתר קראה לה על שם האישה שנתה. עכשיו, למה שרה א'? קיבלו שיהיה גם שרה ב'. לא. לא, לא, לא. כי מסתבר שבמרשם האוניות בציביטווקיה הייתה כבר ספינה בשם שרה. אז קראו לה שרה פרימו. שרה פרימו. אוקיי. זה את ההיסטוריה שלה. זה מעניין. עכשיו, אתה מחזור שלישי. אתה מחזור שלישי. כן. כמה מחזור, אמרת שהיו שניים. כמה היו בכל מחזור כזה של ביתרים, אם אתה זוכר? במחזור שאני הייתי בו, בסך הכל עברו שם מאה, כמאה איש. במחזור שהייתי בו היו בין 30 ל-40 איש. עכשיו, הדבר המעניין, לא כולם היו ביתרים. הייתי אומר אפילו שלא יותר ממחציתם ביתרים. אני, כשבאתי לשם, פלסטינה קראו לי, היה שם רב חובל איטלקי ונגר איטלקי. והם ראו כזה רגצו זוולט, או בחור זריז. הם אימצו אותי שאני אעזור להם. קראו לי פלסטינה. כשהוא רצה לקרוא לבחורים, לכמה בחורים, למשוק משהו פלסטינה, כי אמה היא רגצי. פלסטינה תקרא לבחורים. אני גם הייתי נער, הכי צעיר. הגילאים היו שם כמעט שהיו, אולי היו מישהו מתחת לגיל 20, אבל הם היו בין 20 ל-30. היו שם כאלה שהיו קצינים, כבר קצינים בצבא הפולני. היה שם אחד, זה סיפור בפני עצמו, שהיה אלוף אגרוף בצבא הפולני. אחר כך הוא נהיה רופא, לא רופא. קיירופרקטור בניו יורק. כל אחד זה סיפור, אני יכול לספר לך בלי סוף. הוא היה טיפוס נהלך דווקא, הבוקסר הזה. הוא לא היה ביתרי, הרבה מאוד לא היו ביתרים. ומה שאני ראיתי שם, אני הייתי הפלסטיני הראשון שבא, ילד בן 16. ונוכחתי לדעת, אני באתי כולי נלהב ללמוד, ים, ללמוד את האונייה, גרנו באונייה הזאת, אני מהיום הראשון רצתי, טיפסתי על התרנים. החבר'ה האלה, ראית שהם בורחים ממשהו. זה כבר, ראית שאנשים האלה מחפשים מוצא מהמחנק באירופה. שנת 36, אפשר היה. חשתי את זה, אני הרגשתי את זה. אני דיפרתי עם כמה, מה אתה עושה? מה זה? אז היו כאלה שחשו שהוא יהיה קצין בים, אז הוא יוכל לצאת ואחרים. לברוח. היה להם גם כסף. אז הם הלכו, כל מה שנשמע בלימודים, הלכו לטרטוריה לאכול בערב. ו... הייתה קבוצה, שלישייה של בחורים מריגה, ביתרים, מבוגרים, מעלה מ-20, שעבדו כבר קודם לכן על אונייה בשם תיאודור הרצל בריגה, בים הבלטי, מפרסייה קטנה, מצד מפרס, שייכת ליהודי, שמסיק אותם שם. אז הם כבר היו חבורה מנוסה. הם דיברו עברית מצוינת, עם אחד הלכתי מכות, מפני שאני אמרתי שזה מלפפון, והוא אמר, זה לא, זה קישו. קוראים לזה קישו בעברית. אני חושב שהוא צדק, בתנ"ך זה קישו. אבל מה אתה מספר לי, אני בא מפלסטינה, ואתה מספר לי מה זה מלפפון. אז היו גם כאלה.
עוד שתייה. אני אשגע אתכם. אין לי בעיה. אחד מהם חזר, חזר הביתה, חזרו, לא יודע מה קרה להם, בשנות ה-80 מופיע אחד מישה אדלמן, עולה מרוסיה, הסתבר שהוא, שהמדינות הבלטיות נכבשו על ידי הרוסים, אז הוא הולך לעבוד באוניות, והוא נהיה רב חובל בצי הסוחר הסובייטי, עשרות שנים, שיצא לפנסיה, ובא לארצה. הוא בא אליי, אני הייתי אז מנכ״ל איגוד חברות הספנות בחיפה פה. והוא כבר היה מבוגר מכדי ללכת לעבוד בים. אבל הוא גמר את ההתחיה, הוא לימד בקציני, בתסף לקציני אקו, לימד ניווט, עברית פרפקט. אני ניסיתי לשכנע את השלטונות שיתנו לו להדליק אבוקה ביום העצמאות. הוא היה אחד מאלה שלמדו, שהיו שם? כן. יפה. לא עזר. בוא נחזור. לא עזר. לא עזר. לא עזר. בוא נחזור ללימודים שלך. כמה זמן היה מחזור כזה של לימודים? המחזור הזה, הלימודים נמשכו 8 חודשים, משהו כזה, תיאורטי. ואיזה תעודה קיבלתם? אתם קיבלתם? תעודה יפה. לא, תעודה של משית שהיית יכולת להיות. לא, לא, זו תעודה תיאורטית איטלקית של איטלקית שנקרא פדרון מריטימו אל קומנדו. זה פירוש הדבר. רב חובל לשייט חופים. לשייט קבוטאצ'יו. זאת אומרת, כל הים התיכון נקרא שייט חופים. אבל זה תעודת של תיאוריה רק. איך? שפת ההוראה הייתה באיטלקית. באיטלקית. אתה למד את ה... כן, תוך כדי. שום בעיות. שום בעיות. איך הגעת לאיטליה? בהפלגה? כן, באונייה. כן. בהפלגה. באונייה, עשיתי. גלילאו, פלסטינה, היו 3 אוניות של אדריאטיקה. שהביאו עולים, גלילאו, פלסטינה, ו... אז באחת האוניות, כן. כל הקבוצה באה יחד? כל הקור, כל ה... לא, לא, אני באתי לבד. באת לבד, אבל הצטרפתם? כל אחד הגיע בעצמו? כל אחד הגיע בכוחות עצמו לשם, כן. כל אחד הגיע לשם בכוחות עצמו. ואחרי הלימודים, בקיץ 37, יצאנו להפלגת אימונים. אנחנו גרנו על האונייה, חיינו. עכשיו הייתה בעיה. החוקים האיטלקיים היה צריך צוות איטלקי שלם. ולא היה כסף לשלם לצוות איטלקי שלם. אז לקחו צוות איטלקי להביא את האונייה מצ'יוויטה וקיה לג'נובה. אנחנו צריכים ללכת לג'נובה להספנה בכל מקרה. מי שבא לעמוד בראש ההפלגה הזו היה ירמיהו הלפרין המפורסם, שהוא היה ראש המחלקה הצבאית והימית בשלטון ביתר, אחראי הוא אגב בנו של הלפרין, של המשוגע, של זה עם הזקן, ירמיהו, לא, הוא ירמיהו, זה מיכאל, מיכאל הלפרין, הוא כתב ספר עליו. כן. אז והוא היה, הוא היה, היה לו צ'רם, היה מקסים, שרמנטי למש, מדהים, 3 פסים. הוא שכנע את הקונסול הצרפתי בגנובה, לרשום את האונייה בדגל צרפתי, שהסתפק בקפטן צרפתי ומלאך אחד. זה היה כסף. זהו, אז שמה לקח קפטן צרפתי ומלאך אחד והפלגנו. לחיפה. וכך אתה חזרת אחרי, בתום הלימודים, חזרת לחיפה. כן, הגענו לחיפה, היה לי הכבוד להחזיק את ההגה בכניסה לנמל,
אז אתם בעצם, אתם הייתם, תפקדתם כמלאכים, כצוות החסר של הזה. אחרי שבקיץ 37, אתם עשיתם את ההפלגה ישירות או ליחכתם את החוף? לא, לא, ישירות, בים התיכון, ישירות. אז אתה מגיע... בחדרה משם הייתה הפלגה ארוכה. אנחנו מגיעים לשם ו... ושם הצטרפה קבוצה של פלסטינאים, קראו להם 10-12 בחורים, באמת צעירים, גילים ויותר מבוגרים, שהם הצטרפו, הם אחר כך נשארו ללמוד. ושם אותי, הייתי מפקד השמורה שלהם, קראו לזה השמורה, משמרת השמורה, עשו מהם השמורה. כמה מהם היו אחר כך רבי חובלים בצי הסוחר, כן, כן. יש עוד אחד או שניים בחיים. הרוב כבר, תראו. זהו, אז... אתה חוזר לארץ אחרי שהלימודים עם התעודה היפה שעשית אומר מסגרת. אנחנו אז מפליגים. מתחילים להפליג. אז מפליגים, אמא, אז הפלגנו, וסיפור בפני עצמו, ההפלגה הזו. הפלגתם חזרה? לא, לא, ההפלגה הייתה... הפלגת... אימונים. עכשיו, הקפטן הצרפתי נשבר לו, עזב אותנו, חיפה. ואלפרין שכנע את הקונסול כאן, שייתן לו אישור זמני להביא את האונייה למרסי. אנחנו ניסע למרסי, לנמל הבית. וההפלגה הייתה מקהילה יהודית אחת לשנייה. זה היה סיפור לפני עצמו. לא היה כסף. ממש, היה... בכל מקום היה שנור אליי. אז איך פה? יצאתם מחיפה לאן? לסלוניקי. סלוניקי. סלוניקי, כל הנמל, הושבעת העיר. מה זה? קחו אותנו, היו במדים, קחו אותנו לבית הכנסת. הם ידעו מראש, שלחתם מברקים, הם קיבלו... אני משער, אני... לא היית מאוד בזה, אוקיי. הלכות לא היה לנו, לא. הלכות לא היה לנו, אבל... הסלוניקי... אני משער שידעו מראש, הסלוניקי, והייתה שם קבלת פנים יוצאת מהכלל, וביקרו באונייה, ונתנו אותנו לבית הכנסת, ולקחו אותנו על כפיים. משם? משם נסענו דרך, עברנו דרך תעלת קורינטוס לזנטה. עצרנו בזנטה, זקינטוס, כן, שהייתה קהילה יהודית קטנה שם. ושם תפסה אותנו סערה. אז זה, אני לא, תראה, יש פה פרק על סערה, שהיו, מי שכתבו ביקורת על הספר הזה, אז כתבו, מי שהיא כתבה. שתיאור כזה של סערה עוד לא קראנו בשום מקום. אבל הייתה סופה באמת שאנחנו התנדנו מזנטה לקלבריה שבועיים וחצי. 200 מייל. הבורה, הרוח הצפונית נוראית. אז אתה לא רוצה שאני אתחיל לספר פה. לא עד כדי כך, לא ברזולוציה הזו. יש בסיפורים. אז הגעתם ל... שאלה, הספינה של אנשי ביתר בעצם, למי שייכת הספינה? כן, הייתה שייכת ל... זה התרומה של שנות ה-30, זה כמו איזה חיל הים ביתרי כזה, החלל? מה זה חיל הים? זה ציונה אזרחית. זו ספינה אזרחית שמשמשת להדרכה, להדרכה של חבר'ה צעירים למקצועות, להיות הים. אז אתם ניווטתם, אתם הובלתם, אתם... כן, טוב, היו שניים שלושה מהבוגרים של מחזור קודם, שקצת ידעו. קצת ידעו. קצת ידעו. אבל הגעתם לזנטה. לזנטה. למלטה. קלבריה, ירד לסירה, ירד לחוף, והביא שק תפוחי אדמה, לא היה מה לאכול כבר, היה נכון באיזשהו כפר כזה, ביאנקונובו. במלטה קצת שיפצנו את האונייה, קצת טבענו, קצת ניקינו, קצת תיקנו את הנזקים של הסערה, וגם שם היו כמה משפחות יהודיות. בבלטה, כן. ומשם לטוניס. טוניס, אז הייתה קהילה יהודית,
מה זה, בתי ספר, ילדים דיברו עברית. אז זה טוניס, לא ביזרטה, טוניס. טוניס, טוניס העיר. העיר, טוניס. טוניס העיר. ומשם? מה זה, הייתה שם ילדה אחת, הייתה ילדה אחת שאחר כך כתבה לי מכתבים שנים אחר כך, שלקחה אותי בליל שבת הביתה, להורים שלה, מכובד. ושם הפעם ראשונה אכלתי את הקוסקוס. קוסקוס. אפילו, מעניין נורא, אני אפילו פגשתי שם, פגש אותי, ונתפל אליי, ערבי, תרבוש, חליפה, תרבושים, בשם מוהדין אל-פלח. זה מין כאלה, אני זוכר. מזכיר האיגוד המקצועי, ויש לו קשרים עם ההסתדרות בארץ, בשנת 37. מתוניסיה היינו אמורים להגיע למרסיי, אבל לא הגענו. אני עלתה על סרטון בחוף קורסיקה, עוד פעם שערה, אני הגיע אוניית הצלה איטלקית מליבורנו, חילצה אותה, לא היה כסף לשלם, וזה נגמרה הקריירה שלה. אני נשארתי לעבוד על האונייה הזאת. האיטלקי הראה אותי. אז אני אומר את זה בקיצור, מפני שקודם כל המשמר חופים הצרפתי הוריד אותנו לבסטיה. בבסטיה היו כמה יהודים, היו משפחות יהודיות שהיגרו מטבריה במלחמת העולם הראשונה. תשבו בבסטיה, שלוש, ארבע משפחות כאלה. היה כאב שיניים, הלכתי לרופא שיניים, שבחרתי בלב. אז אתה נשאר על האונייה שמחליפה בעלות בעצם, כי... לא, את האונייה, היא נהרסה. היא כבר הייתה הרסה, הם לקחו אותה, גררו אותה לליבורנו, עם הבחורים. אין מה לעשות איתם. גררו אותה לליבורנו, הקפטן שלה הציע לי לעבוד אצלו. אני מקצר, מפני שקודם כל שלחו אותי איתם להראות להם איפה האונייה. ואחרי שהורידו אותנו. אז זה בקיצור, אבל הוא עושה רושם של רגץ סוזוולטו. רגץ סוזוולטו זה בחור זריז. עבדתי שם כמה חודשים עד שהיה צריך לחזור. לצ'יבי טווקיה, לבחינות הגמר. בינתיים כבר 38, בדיוק היינו בליבורנו כשהיטלר עבר ברכבת. לפגישה שנוצר הציר, ולכן גם היה צריך לגמור את העסק הזה. אנחנו עברנו בחינות. מנהל בית הספר, ניקולה פוסקו, איטלקי, איש מקסים, קפטן היה בקפטן בצי איטלקי, הוא סידר, אני לא יודע איך, הוא סידר באופן פרטי לפלסטינאים, שבכלל לא למדו, הוא סידר להם איזשהו קורס מזורז. שיקנו אותם באיזשהו צריף, בגלל שכבר לא, האונייה לא הייתה. אנחנו עשינו את הבחינות ונוסענו הביתה. איך נסעתם? בבקשה? איך נסעתם? כן, באונייה, מה? עליתם על אונייה כזאת שהובילה... כן. עשיתי אוניית נוסעים, הגעתי לארץ, לקחו אותי לקרבוס ושמו אותי באקו. בתור ביתרי? בתור... למה? מה הייתה העבירה שלך? בוא. אנחנו הגענו באונייה, אונייה איטלקית, אדריאטיקה, גלילאו, נמל תל אביב. זה כבר מאי-יוני 38. ושם, באונייה היו עולים, היה נוער, נוער מבינה, נוער יהודי. שם באולם של האונייה, שמו שולחנות ארוכים,
ישבו שם אימיגריישן, CID, משטרה, כאלה, והנוסעים עוברים עם הניירות, מעבירים, מחתימים, מחתימים. אני מגיע ל-CID, אז הוא שואל אותי, מסתכל על הדרכון, מה עשית באיטליה? הוא אומר, הייתי בית ספר ימי. זאת אומרת, למה לא נסעת לאנגליה? היא אומרת, היה שם בית ספר מיוחד. אתה מאלה, מיתרים. יופי, תח מחתים, ואני אהיה תח בכל רם, יש כולם יצחו, עשו הצגה, מחתימים אותי, ואני אהיה לך הביתה, הלילה באו לקחו אותי. אז היה, המצב היה אז, שהאצל, האצל שבר, גמר את ההבלגה, האצל התחיל להגיב. פצצות פה, פצצות שם, הרג ערבים. והאנגלים, אחרי כל פעולה כזאת, היו אוספים. אוספים כמה חבר'ה, היה להם מכסה. של... ושולחים לעקוב, עושה במעצר מנהלי, כן? תמיד היה איזשהו עילה, לא תמיד, מפני שהיו שם, ישבו שם גם כאלה שבכלל לא ידעו בחיים שלהם, אבל הם גם ידעו. ידעו משהו על ברית נאור אמריק. ידעו משהו, אני אקפוץ כמה שנים, אז תבין. על כל פנים שלחו אותי לאקו, ישבתי שם חצי שנה. חצי שנה? די, זה היה נחמד שם, הייתה שם, הייתה, אני חושב, איזה 60-70 איש על הגג, היה סיפור שם. היו שם אנשים מכובדים, סופרים, משוררים, עיתונאים, כל מיני, היו שם קורסים, ולמדו, מאוד תרבותי, מאוד תרבותי. היה, אבל... אבל רשמית לא היית באצל. לא. אתה לא היית באצל, היית ביתרי. כן. וכוודאי זה היה שם בסוף הקריירה, בסך הכל, כל הקריירה הפוליטית שלי, אם נקרא לזה, אתה יודע, בזה היא נגמרה, אבל זה שמו, זוכרים לי עד היום. כמה הייתם בתא כזה? כמה... לא, זה היה אולם גדול. אולם. אולם גדול, ישנו על בורשים. אתה יודע מה זה בורש? בטח, המזרונים מהשמטס, כן. המזרונים מהשמטס. אבל היה מעניין, רק מה שמעניין זה כשאתה, קודם כל כשאתה מגיע, אז מכניסים אותך לחדר, חדר 6, למטה, איפה שהשפוטים, היה החדר של היהודים. כן. למה ככה? כדי להתאקלם, למרות שאתה לא שפוט. אז שם היו כמה חבר'ה, היו שם... והיה שם יצחק חנקין, השומר מוואדי חווארת, זה שהרק את הרוצח של... טבש, קאסם טבש. את השם הזה היה לו. קאסם טבש. והוא היה השוויש של המטבח, יצחק חנקין. הוא היה מכובד על כל הערבים שם, מה זה הבדאי. קודם כל הוא היה אומר, הד קפק נתח את היד, אז יומיים זה כאב לך. חזק, חזק באמת. והוא קצת פוליטיקה, לא פוליטיקה, אלא לחזור לזה. הוא אומר לי, סיפר לי שאצלו עובד עבדול מג'יד. עליו אני רוצה לשמוע ממך. עבדול מג'יד. זה שרצח את ארלוזורוב. כן. אתה רוצה להכיר אותו? לקח אותי בטיול, לקח אותי למטבח והכיר לי את עבדול מג'יד. אני ראיתי את עבדול מג'יד בבית המשפט, פעם אחת הלכתי ביפו, אבל לא זכרתי, הוא היה מגושם, הוא לא כל כך נראה ערבי. זאת אומרת, הוא לא היה שחור, הוא לא היה חור. בעיקר, ויצחק אומר לי, ספר, שאל אותו. הוא צחק, עבדול מג'יד צחק על היהודים ועל האנגלים, שלא רצו להאמין לו. לא רצו להאמין לו.
מה הוא סיפר לך? איך זה התגלגל? מה הוא סיפר לך? לא, הוא לא סיפר פרטים. הוא אומר, בטח. כל העניין היה הרי... מי שהרג זה איסה דרוויש. איסה. והוא היה יחד איתו. הוא היה יחד איתו. הוא היה זה שהעיר בפנס? אתה לא מכיר את הפנס. אני לא חושב שהעירו בפנס. אני לא חושב, אני לא חושב, אני לא זוכר. אני זכרתי את המשפט. הוא אמר מה השעה, משהו כזה. כמה השעה, משהו כזה. וסימה אמרה שהוא עשה תנועה מזרחית. אחר כך הם שכחו מזה. אז הוא אמר לי שהם, תראה, בשבילנו הילדים של שפת הים, בתל אביב, זה לא היה... זו הייתה תופעה מוכרת של הערבים מיפו מטיילים. מטיילים וסופטים בחורות. פעם הייתה... שבת אחת כאלה הלכו כמה פנדים, חליפות עם, עם תרבושים, והם הלכו בחוף תל נורדו, איפה שיוסקה ואמיל היו המצילים. התחילה קטטה. הם צפטו, הם צפטים בחורות. צ'פצח. כן. אז החבר'ה התארגנו, יוסקה ואמיל, אמיל היה מתאגרף, והרביצו להם מכות, ואני זוכר על הים, צפו תרבושים. אז, ככה אז... שהתופעה של ערבים מטיילים הוא... שם לחפש... זה... כן, אני, תגיד לי בבקשה, אני, חשוב לי הנקודה הזו, חשובה לא הנקודה הזו. טוב, מחליף קלטת. רק שנייה. אני, כשאתה דיברת, כמה פעמים יצא לכם לשוחח על פרשת רצח ארלוזורוב? רק באותה פעם הזאת, או היה לך עוד איזה הזדמנות? איפה, באקו? באקו. לא, רק הפעם הזאת. מה היו הסיבות לרצח? הרי יש הבדל בין לבוא לעשות צ'פצח. לא, זאת אומרת, אני אחר כך כשעברתי לאזור של הצירים, אז סיפרתי שם על המעניקים, הם יודעים את זה. לא, אבל אתה, אני רוצה להתמקד דווקא בשיחה שלך עם עבדול מג'יד, שהייתה לך. שלוש מילים. עוד לא, זה אומר, הוא גם דיבר עברית. יצחק אמר, תגיד לו. הוא אומר, משהו בדיעה או לא. כן. אתה באיזשהו מקום העברת דין וחשבון על הדבר הזה למישהו? כן. על העדות הזאת של עבדול מג'יד? לא, זה שהייתי... שמה סיפרתי את זה, היה ידוע. כשבגין עלה לשלטון, הרי הוא הקימו ועדת חקירה. אני קראתי ועדת חקירה הזו, והסופר... כן, כן, אני יודע. שבתאי, לא שבתאי תבר. לא, סופר רוויזיוניסט. רוויזיוניסט? שהוא ריכז חומר לוועדה. נקדימון? לא. לא נקדימון, לא. הוא כבר לא חי גם כן. לא זכר, לא שוב, זה זכר. כתבתי לו מכתב שתשמע, זה מה שאני יודע. הייתי, אמר, הייתי את עבדול מג'יד. ואז אחרי כמה חודשים זימנו אותי לוועדת החקירה ביפו. השופט, הכרתי אותו פה, והשופט, גם כן לא זוכר את השם כרגע. וזה היה קצר גם כן, מפני שהמכתב שלי היה לפניהם, ולא שאלו אותי שום דבר מיוחד. היה שם, זה התנהל בצורה של סנגוריה וקטגוריה. והסנגור, הסנגור, הקטגור, אני לא חשוב, הצד השני שאל, ואני כתבתי במכתב, כשחזרתי מאיטליה, עצרו אותי, ופגשתי, אז הוא שאל אותי, מה עשית באיטליה? בקיצור, הוא רצה להבהיר שאני רוויזיוניסט, שאני בית"רי,
וזה התנגד לשאלות ולזה, בקיצור, נוסף הוא אמר לו, מה אתה רוצה? זה כבר היה זו, הוא היה ביתרי. אני גם לא חושב שהיה משקל גדול לעדות הזו. מפני שעד כמה שאני זוכר, ההחלטה של הוועדה הייתה שהרוויזיוניסטים לא רצחו את ארלוזורוב, אבל הם לא יודעים מי. העדות הזו שלי לא... היו עדויות אחרות. לא הספיקה, ויצחק חנקין נפטר. היו עדויות אבל אחרות, שאנשים נוספים שאמרו שעבדול מג'יד הודה בפניהם שזה הוא עשה, ונתנו פרטים יותר ממה שאתה סיפרת. כן, לא. אוקיי. אז אתה היית חצי שנה בכלא עכו במעצר, אתה משתחרר ואז... ואני משתחרר, אני אגב משתחרר, השיטה הייתה אז, ה-DIG-CID, המפקד, הסגן, המפקד CID היה מוסמך להוציא את המעצר לשלושה חודשים. הוא יכול היה להאריך כל פעם. אז פעם אחת העריכו לי. לפני שהעריכו לי בפעם השנייה, הייתה התערבו לטובתי, המשפחה, דיברו עם ראש העיר רוקח, עם עורך דין זליגמן, עם קשרים, ושחררו אותי, ואמרו שאני מלך, אני הולך לעבוד, בתנאי שאני אעזוב את הארץ. וגם סידרו איזשהו קשר בפריז עם יהודי בשם קירשנר, שהייתה לו חברת ספנות. חברת ספנות היה חברת ספינות נהר על הנהריות באירופה, אז הופילו, היו לו טנקרים על הנהר. וסידרו שאני אבוא, אני באתי לשם, באתי, הגעתי לפריז, ופגשתי את האיש, והוא אמר לי, כן, אבל אנחנו... נכון, דיברו איתי, אבל... הספינות שלנו על הנהר, זה גרות בהן משפחות. אתה לא יכול לעבוד שם, אבל הם רכשו איזו ספינה שהיא נמצאת באנטוורפן, שנסים לשפץ אותה ולהסב אותה, אונייה להסב אותה לטנקר שיוביל בנזין למרוקו, משהו כזה, נחותי לאנטוורפן. ובאנטוורפן, חשבתי על העונייה הזו כמה זמן, זה קטע מעניין. שומר על העונייה למעשה. והתוודעתי לאט לאט ליהודים באנטוורפן. וחוץ מזה, כמובן, כל מיני חבר'ה, התחילו אז להגיע פליטים ממלחמת האזרחים בספרד. פולנים, כל מיני אנשים. היו פולנים, למשל, שעבדו במכרות בפריז. ונתנו להם, והם התנדבו לבריגדה הבינלאומית בספרד. וזה היה בזמן הממשל של ליאון בלום, הסוציאליסט, בגבול לקחו באמת הדרכונים, אלה שנשארו בחיים ושהצליחו לחזור בשנת 38, בסוף 38, אז נתנו להם 24 שעות, 48 שעות, להסתלק בצרפת. והרבה הגיעו לנמלים באירופה. הגיעו לאנטוורפן, היו כאלה, כל מיני טיפוסים. היה אחד כזה פה, כזה שאני חושב שהוא גם שיקר, שהוא לא היה בספרד, לא חשוב. יום אחד הוא בא אני שיקנתי באונייה. שומע, באונייה. נתתי לישון, היו כאלה שהלכו לקונסוליה הפולנית ואמרו שהם
נולדו במקום זה וזה וזה וזה. וזה היה לקח כמה שבועות עד שהם מבררים ונותנים להם ניירות. ובינתיים הקונסול נותן להם פתקאות, ארבע פתקאות ליום, שלוש ארוחות ולינה באיזשהו מין מקום כזה. והחבר'ה האלה היו מוכרים את הפתקאות האלה, והנחה גדולה כמובן, והולכים לישון באונייה, והולכים לאכול באוניות. זה דבר אחר, אצל ימיים, לפחות אז בימים הים היום, זה דבר אחר. חבר'ה הולכים, באים לאונייה ואומרים, אני... מלאך. אני מלאך, או אני נלחמתי בספרד, אין לי מה לאכול. לאכול. אז אחד כזה שהיה שקרן. יום אחד בא ומספר בשמחה שהוא סידר שלושה יהודים. הם לא ידעו מי אני. שמה שהוא מחביא אותם באונייה, באונייה שלו נוסעים לארגנטינה ולקח אלף פרנק מכל אחד והכניס אותם לאונייה, החביא אותם בסירות הצלה ואמר שלושה ימים, אחרי שלושה ימים תצאו. בא ואמר, חבר'ה, יש כסף, סידרתי זה, ואני אומר, רגע אחד. זה לא בא בחשבון, היהודים מסכנים כמונו, אנחנו כולנו כאלה בני בלי בית. פה ושם, כנראה שהיו גם כמה חבר'ה שלא אהבו אותו במיוחד. ואמרו, נותן את הכסף חזרה. נתנו לי את הכסף חזרה. ואני הלכתי ליהודים ועזרתי להם את הכסף. יהודים, זה שמוע, זה סיפור. הכרתי יהודים שם. כמה זמן היית באנטוורפן? באנטוורפן הייתי כמה שבועות או חודשיים, שלושה. לקחו את האונייה לבום, למספנה בבום. זה על הנהר, מרחק של 15-20 קילומטר מאנטוורפן. ושם הייתי כמעט שנה. שם תפסה אותי מלחמה, עבדתי במספנה. וקסלר, אמרתי, קירשנר? לא, וקסלר. הווקסלר הזה, זה סידר שיתנו לי עבודה במספנה. אני גרתי באונייה, עבדתי. אין לי שנה עבודה, למדתי המון דברים. אז אתה פורץ את מלחמת העולם בספטמבר 39. נכון. עדיין בלגיה לא נכבשת, בלגיה נכבשת רק בתחילת 40. החבר'ה שאני עובד איתם, לאט לאט מגייסים אותם לצבא, לאט לאט העבודה נפסקת, הכסף מפריז לא כל כך בא, ולנעול העוד, אני מרגיש ש... הגיעו מים, זמן לעזוב. והלכתי, נסעתי לאנטוורפן. קודם הלכתי לקונסול האנגלי. אז אמר, מה אתה לא? אתה לא בריטי, פלסטין זה לא בריטי. אבל היה לך דרכון בריטי, דרכון פלסטינאי היה. פלסטינאי. זה לא דרכון כחול, זה דרכון חום. נכון. ביטיש פספורט פלסטין. והוא אומר לי, מה, איך אתה פה? אם הייתי על אונייה צרפתית. אז הוא אומר, תלך לקונסול הצרפתי. הלכתי לסוכן וסידר לי עבודה על אונייה, עליתי על אונייה אנגלית. בדצמבר 39, בדצמבר... ברגע האחרון אפשר לומר. כן, כן. אוניית סוחר? אוניית סוחר, נסע לדרום אמריקה, בחזרה כבר לא הייתה אירופה. חזרה כבר... הפלגה אחת עשית, חזרה כבר אירופה המערבית הייתה כבושה. מאי, מאי 40. ואיפה, מה אתה עושה? אני השארתי על האונייה הזו, עוד הפלגה ועוד הפלגה, עד שהטביעו אותה. רגע. האונייה הזאת הפלגה לאן? חזרה? זה סאוט אמריקן סיינט ליין. זה הקו של דרום אמריקה. וחזרה לבלגיה? חזרה לנמלים שונים, זה טרמפ. כולל נמלים שהיו כבושים על ידי... לא, גמרנו. זה חזרה לאנגליה. לאנגליה, אז הבנתי. אז מדרום אמריקה לאנגליה. לאנגליה. שם התחילו לחמש את האונייה, תותחים וכל מיני בהם, אתה זוכר. אמרת שהאונייה טבעה בשלב מסוים. כן. אתה היית עליה כשהיא טבעה? כן.
מה חטפתם, טורפדו? כן. איפה? מה? איפה? באיזה... בחרטום. לא, באיזה מקום ב... אנחנו עשינו שתי הפלגות דרום. דרום אמריקה, חזרה. אחר כך העבירו אותה, זה כבר הצי הסוחר נשלט על ידי האדמירליטי, ושלחו אותנו להליפקס, לחזור עם הליפקס קומבוי, בצפון הצפון האטלנטי. זה כבר ציוד צבאי, אני מבין. זה כן, היה כבר, מדובר כן, היה בציוד צבאי. ציוד, הספקה, whatever. ובלילה חטפנו שם, בתוך הערה חטפנו טורפדו. ו... ירדנו, זה דבר לקח לה הרבה זמן לטבוע, קיבלה בחרטום. אז ניצלתם בעצם, הצוות ניצל? ניצלנו, חצי צוות אני לא יודע, היו שתי סירות, אני ירדתי בסירה של הצ'יף מייט, של הקצין הראשון, החובל הראשון, והייתה סירה של הקפטן, הצד השני, שלא שמענו עליה, אני לא יודע עליה. חפשנו באינטרנט, הנכד שלי, ואמר, מה השם האונייה? מצא אותה. מצא את השם האונייה, מתי הוטבעה, איפה הוטבעה, שם הקפטן, קפטן היל וכל. ומצאתם, והם ניצלו גם כן, גם הסירה הזאת, הצלה השנייה ניצלו. אני לא יודע, אנחנו היינו 9 ימים בסירה. למרות שהייתם חלק משיירה, וידעו שאתם מוטבעים. אין, אסור היה בשום פנים ואופן לעצור כדי לאסוף ניצולים. בשום פנים ואופן. הצוללת מחכה שמה. הבנתי. מחכה בדיוק לזה. אסור היה. 9 ימים. 9 ימים, לא רק זה, שמה אני קניתי את עולמי. החובל הראשון היה הפקד שלנו. ופתאום מתברר, הוא אומר, you are a sailing ship man. אתה יודע, מפרשים. אף אחד, הם לא הבינו כלום במפרשים. לא רק זה, הצוות גם צוות מגויס כאלה, או כאלה שמשתמטים מהצבא, או מגויסים, לא כל כך יומיים. היה בוסן, היה הרב מלאכים שוודי, אבל קצינים אנגלים. החובל הראשון והשלישי אצלנו באונייה, מיסטר דייביס, והוא אומר, you're a sailing ship man, קדימה. אני ליבדתי את הסירה. הייתה... רגע, הייתה סירת הצלה היא בדרך כלל עם משוטים. מה עכשיו? בסירת הצלה יש משוטים בדרך כלל. נכון. היא לא הייתה מפרסת. יש מפרס... לא, יש תורן במפרס. יש תורן במפרס. צריך להעמיד את זה. צריך להבין בזה. ואנחנו נסענו, אני ניבדתי את... אנחנו מתנו מקור, היינו כמעט... בסוף אספו אותנו 100 מייל, פחות אפילו, 100 הברידיז, 100 האיים ההברידים. נסענו לשם. נסענו לשם. היה לך מפות? ידעת לנווט? ידעת כיוון כללי? ידענו איפה אנחנו, ידענו איפה אנחנו. החובל השלישי היה... הוא היה מפות, אבל... היה קצת ויכוח איתו, רק מיסטר דייביס אמר, שתוק, אתה תשמע לו. מפני שהוא אמר, היבשה הכי קרובה זה אירלנד. ואני אומר לו, אני רוצה לנסוע צפונה יותר. אני מסביר שהרוח חגה, הרוח חגה עם כיוון השעון. תמיד, רוח, היה מזל, היה לנו רוח קלה, טובה שהחזיקה מעמד כל הזמן, אבל היא חגה. ואז אני לוקח קורס יותר צפוני, יותר צפונה, פחות או יותר, לכיוון איסלנד, פחות או יותר. ולאט לאט אנחנו יורדים, לאט לאט. אז אחרי 9 ימים הגעתם להיברידיס? הגענו להיברידיס, אספה אותנו ספינת דייג חמושה. מגויסת, ספינת אלה, היו נורד סי טרולר, זה אוניות של 500 טון, אוניות מלכות, מעניין, שזה אני, יש דברים שאי אפשר לשכוח. היה מזון מספיק בספינה ומים? בסוף לא כך, בסוף לא כך. מים כן, היה רום, גמרנו אותו, שהיה קר נורא, היה קר, אבל בכלל, טוב, יש שם סיפור מלא. בכלל, יש ירקתיים, איפה שאני, עם הקצינים, ומיסטר, ותומאס ברבר, ה-AB, ותיק מהנייבי,
ואחרים שם בחרטום, מחרבנים ומקסים. יש בנטה אחת ש... צפה, בטח, לא, זה אפילו את המילים ממש. מיסטר דייביס זה החבר הראשון, הוא היה וולשי, צנום, הוא היה לו קר. ובשלב מסוים, זה היה מעיל אור, עוד מבלגיה. ובשלב מסוים, תומאס ברבר, לא נכנס לפרטים, תומאס ברבר היה היביש לגיה. קח תוריד את המעיל, תן לו את המעיל, שהוא לא ימות לנו. וכשאנחנו בסופו של דבר, מגיעה ספינת דייג הזו, אז הוא מסתכל, הוא היה קורא לי אדמירל, קורא לי. אז הוא אומר, זה משהו, fully fledged, His Majesty's armed trawler. It's unbelievable. They must have known we have an admiral here. כך הוא אומר, איך, מה ששלחו אותם, מטוס שרה אותנו. אז ניצלתם. אחרי כמה, חודשיים, שלושה, בית חולים וכך הלאה, מיסטר דייביס בא עם ארבע פסים, קפטן, עלה בדרגה, ולקח אותי בתור חובל שני, על... על מה? מעבורת שנבנתה בקלייד, שנבנתה עבור לבוספור, לטורקים. והאנגלים, שכבות, צריכים... to deliver. אני צריך את הכסף, אני יודע מה צריך to deliver. אז ארגנו עליה צוות, אז כבר, ים התיכון סגור, נסענו around the cape, נסענו חמישה חודשים. להביא את זה לטורקיה? כן. דרך כיף התקווה, הכל, סביב סביב. למעשה, כשהגענו לסואץ, החרימו אותה בשביל להוביל טנקים, נגמרה המלחמה בחבש להוביל טנקים, אבל אחר כך נמסרה. אבל ככה אני הגעתי הביתה. מה אתה אומר? אני הגעתי ב-41. כן, אז אתה... אני מבין שברגע שירדתם נניח מסיירה לאון, וזה כבר הים היה יחסית, יחסית בטוח. כבר לא היה חשש מצוללות גרמניות באזור הזה. לא, היו, היו, היו ריידרס, היו אוניות שוד. היה סיפור מעניין של הדויטשלנד. היו הגרף ספיי, שם מוכר, כן? כן, הגיע למולטיבידאו. פוקט, בקשיב, אנחנו ראינו את המולטיבידאו. ראינו את הסופרסטרקצ'ר תקועים. אנחנו ראינו במולטיבידאו, עם העולייה. עברנו לא רק כל החוף של ברזיל עד ארגנטינה. אז... דיברנו על השייט, על האוניות שוד. כן, אז החוץ של הגרב שפי, תקפה שיירה. שיירה מלווה על ידי ג'רוויס ביי, אוקזיליארי קרוזרס. כל כך לא היה להם לאנגלים באותו זמן. ג'רוויס ביי הייתה אוניית נוסעים, די עתיקה, מגויסת, שמו עליה ארבעה תותחים, שישה אינץ', צוות של ה-R&R, של מילואים של הצי, והיא מלווה את ה... והם נפגשו בדויטשלנד. עכשיו, הג'רוויס ביי עשתה מה שאנגלים עושים. עלתה. נסעה ישר, היא ירדה בתוכים, היא לא עשתה לדויטשלנד כלום, אבל השיירה התפזרה, היא טבעה על יד הדויטשלנד. עם 150 איש. התאבדה. זה לא המקרה היחידי. האנגלים... מזכיר לי סיפור שהיינו בחיל הים במלטה. נדבר אחר כך. אז אתה מגיע ב-41, אחרי שהמסתם טנקים בחבש, או בסומלי, איפה? אני יורד בסואץ, אנחנו המסנו איפה? במסאווה, נדמה לי. מסאווה היה שם איזה 50 מעלות, אני יודע. הלכנו לשתות בירה.
וזה היה כמו שתן, רק היה ג'ימי מקחל, ג'ימי מקחל, סקוטי קטן, שאמר, there is no bad beer, there can only be better beer, ושתה את הכל. אז אתה מגיע דרך תעלת סואץ, לפורט סעיד או לחיפה? לא, אני מסואץ נוסע ברכבת. ברכבת, דרך. מסואץ נוסע ברכבת, מגיע לרחובות, תל אביב. פורט סעיד, קנטה, תל אביב. קנטרה, לא פורט סעיד. כן, כן. אז אתה יורד, אומר שלום. מגיע הביתה. אתה קיבלת בתקופה הזו משכורת? קיבלתי הרבה כסף. קיבלת הרבה כסף. שילמו לנו אז הרבה בשביל הנסיעה הזאת. כן. שבנסיעה הזאת היה צריך כל יום גם לשיפטינג קול. כן. להעביר פחם. היא לא הייתה עליה פחם, והבנקר זה היה לה לחמישה ימים. אז היו פנז על הסיפון עם... עבודה קשה, עבודה קשה. כן, all hands shifting coal. כן, עבודה, עבודה קשה. עבודה. אז הגעת לארץ. הרבה כסף, היה לי 150 לירות סטרלינג, אני חושב, היה לי. הרבה כסף. במונחים של אז, המון כסף. כן, באתי הביתה. עכשיו אתה מגיע לארץ, ומה אתה עושה? טוב, אני קצת בבית, ואני קצת מתחתן. אז התחתנת. כן, בדצמבר 41. ומתחיל לעבוד ב... נפרסיות. עבדתי עד ש... מה זה עבודה? מה זה עבודה במפרסיות? בהובלות כאלו קטנות בחופים? היו יהודים אז בחיפה שקנו. קנו מרכבים. בחורף נסו, המצרים הערבים לא נסו בחורף. זה היה אוניות, אלו ספינות רעועות. לא בשביל חורף. עבדתי על מרכבים עד שזה נפסק. בסופו של דבר עליתי על אונייה אנגלית בחיפה. אחרי כמה שעות הביא אותי לה, ואשתי באה לחיפה, ישבה להיפרד. אחרי כמה שעות באה הסירה של המשטרה והביא אותי ל-CID. אז לא היה מחשב, זה לקח זמן, כן? עד שמצאו, גילו. והביא אותי שעדי בחיפה, אתה יודע איפה זה עכשיו, איפה שהיה... רחוב הבניין של פרצה עצמאות, כן, בקומה החמישית שם. ושם היה טרטון אחד, אני יודע. טרטון. כן, הרגו אותו. אני יודע, טרטון. כן. והוא חוקר אותי, והוא אומר, מה, לא הבאת את הקיטבק? שמה? הוא אומר, אתה נוסע לאריתריה. אני אז שלחו את העצל נסע לאריתריה. אה, זה כבר ב-45. לא, מה פתאום? לא. הפעם הראשונה שהוציאו... זה 42. שלוש. זה לא, אני חשבתי שזה 41 מדובר. לא, איפה כבר? אני עובד, על אוניות. עובד, אני חשבתי את העובד, לא ידעתי שעברו כבר תקופה כזו. כן. לא הרבה, שלוש. מה פתאום? המרד הוא התחילו בפברואר 44. מה זה שייך למרד? מה פתאום? לא נכון, האצל היה בשיתוף פעולה עם הבריטים. בוא. לא, אתה מדבר על ה... זה אחרי לטרון. זה אחרי הברכה מלטרון. יותר. לא. אני לא נכנס לוויכוח, זה מה שאומר לי. זה היה ב... סוף 42 או תחילת 43. והוא התחיל לחקור, הוא התחיל להראות לי תמונות שאני מזהה, ראיתי תמונות של המחזור של האח שלי וצפר, ומי זה ומי זה, וכל מיני ראיתי שם, היה להם איזושהי תמונה של ברית נוער אמרי. חברה שלי מהקבוצה הזו, נעצרה וישבה בבית לחם 3 שנים. מי זאת? איך קראו לך? חסיה. רק רגע, אוי, לבושתי. היא אחותו, אחותו של החותן של קצב. אז טוב, בואו לא נזכיר. לבושתי. כן, לא נזכיר את הדברים האלה. לבושתי. אחותו של החותן של קצב. היא לא אחותו של אחותן, אחיה
הוא אבא של אשתו של קצב. הבנתי. אוקיי, בסדר. תסלח לי, חתיכת חרא, אני הכרתי אותו בתור שר תחבורה, בתור חתיכת כלום. די עכשיו לא, זה מחוץ לפרוטוקול עכשיו. חתיכת כלום היה. טוב, בוא נמשיך. בוא נמשיך. אז אתה מגיע לטרטון. טוב, ושם היה איזה שעתיים, שלוש, חוקר, ויכוחים, ואני צועק עליו. אני יודע, חוצפה, מה זאת אומרת? אני נלחמתי, איפה אתה היית? אני נלחמתי בשלכם. אני התעבדתי בשלכם. אני את זה, אתה פה. בקיצור, ואני אמרתי לו, תשמע, אתה תעשה אולי מה שתעשה, אבל ירבו אותך. לא היה לי שום קשר, לא ידעתי כלום, אבל... אמרתי לו, מה? כן, אתה היית חשוד כי היית ביתרי, אין מה לעשות. הם גם ידעו, הנה שהוא עבר. כן. וזה כבר היה מצב טוב יותר. עלה, עלה, נהיה. כן. 43. טוב, החזיר אותי, חזרתי לאונייה, והאונייה נסעה לאלכסנדריה for orders. ובאלכסנדריה היא קיבלה orders ונסועה לאנגליה. דרך הים התיכון. כן. זה כבר היה עם תיכון היה פתוח. כן. והוראות לא אחזיר אותי. היה סדר. היית סיכון ביטחוני. היה סדר. כן. ותראה לך, אני ברוב חוכמתי חוזר לחיפה ובא אל טרטון ודפק על השולחן ואומר לה, מה זה? זה הפרנסה שלי. מה אתה עושה לי? אז הוא אומר לי, תשמע, stay away, lie low, תתרחק מהים. הלכתי לעבוד בים המלח. איך קיבלת את העבודה? זה קשרים פה, שם, אני יודע, אבל... היית צעיר, אז מה זה קשרים? איך קשרים? לא היית במשפחה של ימאים. מה? לא היית במשפחה של ימאים. אבל הייתי ימאי ידוע בחיפה, והם חיפשו. אז היית מחלקת הים של מפעל חברת האשלג? כן, אני ניהלתי את ההובלה הימית, הייתי שם לא מנהל המחלקה, משה אלנגוסקי היה מנהל המחלקה, אני הייתי מנהל התפעול. תפעול, תפעול. כמה מעונות היו לכם? וואו, היה צי גדול. ובואו לא נתחיל עכשיו ים המלח, מפני שזה, לא רק שזה אהבת חיי, אלא שזה הרבה מה לספר. אתה לא רוצה... ובדיון שלא יודעים. אתה רוצה שנפסיק? אני לא רוצה, יש לי. אני רוצה כן להתחיל עכשיו ים המלח, למה לא? זה מעניין אותי מאוד. אני דרך אגב צריך לקבל את הספר של יוסי לנגוצקי על אבא שלו. כן. סליחה. אוקיי. ספר, אז אתה מגיע לשם, מה אתה מוצא? אני עכשיו מאוד עובד הרבה עם יוסי לנגוצקי ניסיונות לשחזור, עובדים על זה שם, עם המועצה לשימור אתרים. המועצה לשימור אתרים, הם רצו לבנות, לשחזר צריפים, ואני באתי, גם יוסי לא ידע, הוא הביא אותי, אני אמרתי, מה? מה אתה אומר, פה צריך לשחזר את המזח. הייתה ספינה, גוררת אחת, הייתה תקועה, אני הוצאתי, אני אמרתי לחברה, אפשר להוציא אותה, הם לא מאמינו לי, אמרתי, טוב, אני אראה לכם איך. הוצאנו אותה, והיא עומדת יפה במפעל, עם שלט גדול. כתוב בטעות, שלמה הראל בנה אותה. לא בדיוק בנה אותה. אז תספר, אתה מגיע לשם, כמה מונה הצי של חברת האשלג? תראה, זה ברור קודם כל שיש שם צי מפני שאין דרך לסדום. זה ברור. אין שום דרך יבשתית. ובסדום יש מפעל מפני שבצפון אין מספיק שטחים לבריכות ייבוש, ויש שם מפעל שעובדים כ-300, פחות או יותר, 300-350 עובדים יהודים. וכל המפעל עבדו 700-800 יהודים, וזה המפעל הכי גדול בארץ. הוא רק לא היה שייך לשום תנועה. אז לא כל כך רוצים לדבר עליו ולזכרים אותו, וגם לא על הבושות של בית הערבה. אחרי זה נדבר על הפרשת של בית הערבה. אז היה שם צי שבסיום, הרי בזמני עוד בנינו עוד מעונות, היו שם יותר מ-20 כלי שיט. המעונות העץ הגדולות של 200 טון היה מספר 4, 5, 7, 8, 4 כאלה גדולות, 3 קטנות של 100 טון ו-3 גוררות.
וספינת נוסעים אחת, לא, היה צי של כ-20 כלי שיט. היה ספינת נוסעים? לא השתמשו בגוררות לאובר? בהתחלה כן, אבל ב-46 נכנסה לשם, הכל נבנה שם. מי בנה את זה? הייתה מספנה שם? הייתה מספנה, והיה פיסי, היה מהנדס סקוטי, בתעסוקה מלאה. הוא תכנן, והבונים היו, בהתחלה היו באים בנאים מיפו, אחר כך גם חבורה, חבר'ה יהודים מתל אביב שידעו לעבוד, שעבדו בשביל הצי הבריטי, בנו שולות מוקשים. את השולות מוקשים. כן, שבנו שולות מוקשים, זה הרכון, מה שלא, זה עם הכהן. כן, כן, כן. היו עושה קבלנים, בנו שם, המספנה הזאת הייתה בקליה, בצפון. בצפון, לא בקליה. לא בקליה, סליחה, לא בקליה. כשהייתי אומרך, אומרים לו, הייתה בית הערבה, הייתה בקליה. קליה היה בית מלון. נכון, אתה הייתם, איך קראו לזה, רבת אשלג? בלי המפעל הזה לא היה חיים שם כלום. איך קראו לזה, רבת אשלג? רבת אשלג, ככה זה ניתן לזה. בית הערבה היה בשטח המפעל, הוא קם על ידי נובי משקי, נתן להם אדמה, נתן להם מים, נתן להם אוכל, נתן להם עבודה. איך היה נובי משקי? לפי דעתי, אני הכרתי אותו קצת, לפי דעתי הוא היה לא רק ציוני דגול, אלא שהוא היה אדם הגון, הוא היה אדם הגון. כי היחסים היו מאוד מאוד מיוחדים בפועלים, למרות שהוא... סיפורי מעשיות. כן. אני מודיע לך, תשמע, קודם כל, אני ניהלתי קבוצה של 15 יהודים, וכמספר הזה בערך, בין 35-40 ימאים, ימאים ומכונאים, יהודים וערבים, עבדו קשה, ועבדו, והרוויחו יפה מאוד שם. עכשיו תראה, בצפון, למשל, פריקת האשלג, עד שהגיעו בסוף, בסוף התחילו גם בשקים ארוזים. אבל רוב הזמן היו צריכים בעתים. את האשלג הזה להמיס בעתים. היו לי למזח 3 קבוצות. קבוצה של דרוזים, קבוצה של בודדים, קראנו לזה... פועלים יהודים בעלי משפחות מירושלים. אנשים שצריכים להרוויח את הלחם שלהם, וקבוצה מבית הערבה. אז הדרוזים היו הכי טובים. הם עבדו, התנאים נוראים, עבודה קשה, הם עבדו טוב. היהודים, הקבוצה הזו עבדה. הם עבדו, הם בקושי התחרו עם הדרוזים, אבל הוציאו תוצרת. כשהגיעו לחבר'ה האלה, ואני צריך את המעונה, ואני צריך אותה ריקה, אז אחרי כמה שעות הייתי אומר להם, תודה רבה, חבר'ה, תקבלו את ה8 שעות, ומביא את הדרוזים או את הזה. ילדים, אז ילדים ידעו לשיר בלילה. כמה זמן היה לוקח לפנות מעונה כזאת של 100 טון? 100 טון, ככה, 4-5 שעות. אז יום עבודה זה המעונה הגדולה הייתה יום עבודה? תראה, כל יום יצא שערה של שתי מעונות, אחת גדולה, אחת 100 טון ועוד ג'רם קטן. הקטן עם אספקה או עם דלק, יש חביות. כל יום נסע שערה. כל יום נסע וכל יום יצא. כמה זמן לקחה הפלגה כזו? הפלגה... ביום, בים שהוא נוח, אני מדבר. הפלגה דרומה, 8 שעות. צפונה 10-12 שעות היה נוח, וצפונית חזקה, היה גם מקרים של 24 שעות. 24 שעות. קשה שם, קשה נורא. רסס, כל הזמן רסס. העבודה הייתה קשה, אנשים היו מצוינים, עבדו שם, עבדו נהדר. אני לא ידעתי הרבה על העובדים בבית החרושת, בפנטונים וכך הלאה, אבל אני יודע ש... שם שילמו יותר טוב מאשר בכל מקום אחר. נכון, בגלל התנאים והמרחק. תראה, לי, בהתחלה שילמו לי 18 לירות סטרלינג. אני הייתי שנה בסדום קודם כל, על המזח. אחר כך... מה זה אחראי על התפעול שם של הטעינה? כן, פריקה, טעינה, כן. אחר כך
והביא אותי לנהל את התפעול כולו, בצפון. ואחרי איזה שנה, או לא זוכר, אחרי זמן מסוים, הסתכסכתי עם לנגוצקי. למה הסתכסכתי? תראה, זה דבר מעניין. אני התחלתי לייעל שם את העבודה, אמרתי. קודם כל, במעבר הלשון, היה מעבר צר מאוד. והיו שם מקרים שכל השיירה הייתה נתקעת עולה בחול. אמצעי ניווט, מנווטים. לא שמתם איזה מצופים ככה? זהו, אז אני רציתי לשים מצופים פנס, נשם תמיד בלילה. נשים. זה עולה כסף, תצטרכו לעבור, לשים נפט. אבל הדבר הכי נורא שעשיתי, זה כשהתחילו, כשהגיע דריינג, הגיע מערכת ייבוש ואריזה בסדום. והפוטש הגיע בסקים של 100 קילו. סקים של 102. 102. ברוטו 102. עשרה סקים בסלינג, סבן. עשרה סקים בסלינג. אז מסדרים אותם בסלינגים. באים לצפון, מורידים סק, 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 מורידים סק, סק. אמרתי רגע אחד, הוצאתי מהמחסן את כל החבלים שהיו, הושבתי את החבר'ה לכלוא, לעשות סטינגים, סלינגים. ואמרתי, מה זה, שהסלינגים יסעו עד בית החרושת בסדום ועד תחנת הרכבת בירושלים. עשינו, וחוסך את העבודה. כן, בא משה לנגוצקי ואומר לי, אין להשיג חבלים, זה נכון. אין להשיג כלום. זאת הייתה תקופה, זה כבר היה 45, 46, שבכל זאת עבודה יותר זולה מחומרים. לא היה, אי אפשר היה להשיג כלום. בקיצור, הסתכסכתי ועברתי, עזבתי. עזבת? מה, מה, מה זה, תרנגולת שמטילה ביצי זהב כאלו? כן. Okay. עזבתי ולקחתי. מתי עזבת? באיזה זה? תכף תבין למה אני שואל את זה. something somewhere בתחילת 46. תחילת 46. בליל הגשרים כבר לא היית 45, שם. או 45, מה? בליל הגשרים כבר לא היית שם. לא, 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 לא. שלקחו לא את יודע, ה... לא יודע, לא יודע מליל יוני, הגשרים. ביוני 46 לא היית שם כבר. לא, ביוני 46 כבר הייתי שם עוד פעם. אז אני יודע שהפעולה של פיצוץ גשר אלנבי... כן. אתם הייתם שותפים בהובלה של החבר'ה, מי המזח? ההובלה של החבר'ה, ביג דיל, המובילים. אתה היית מודע לזה? ידעת מזה? כן, לא ידעתי מה. לא ידעת מזה. לא ידעתי מה, אבל אתה יודע כמה פעמים היינו אוספים אותם לאורך החוף. חוף, כן, ממסעות ומכל דברים. מהמסעות היינו אוספים אותם. וצריך לסדר שהמשטרה הבריטית לא תדע ולבוא, להוריד אותם פה, להוריד אותם, אל תשאל. אבל... אני עזבתי ועברנו לתל אביב. אשתי גרה בשכונת הפועלים, בית הכרם. וכבר הייתה ילדה וילד קטן. לא, הילד עוד לא היה. לא, רק ילדה. שכונת הפועלים בית הכרם בירושלים. כן. ואני הייתי בא לחופש שם. נסענו לתל אביב והכנסתי לדירה ואיתור חייל משתח משוחרר, היו זכויות, כל מיני עניינים כאלה ועבדתי בבניין כמה חודשים והחבר'ה דיברו יידיש והיו צוחקים ממני מפני ש... דוגמה, למשל, היה טפלה. בסוף היום, עושים את הרובד ו... ויוצקים את כמה עמודים וחגורות. יום אחד הטפלה מתקלקל. אז הם משפשים את הידיים, יצטרכו לעשות את הרובד בידיים. אז יש שעות נוספות. ואני בא ואני אומר, רגע אחד, רגע. מה יש? מה זה? פה תן לי רגע. פה מוציא את הפלאג, מכניס את המברג, סובב פה, שם. זה
שובט. זה הטפל היה, אתה יודע, עם פלאג אחד וככה. זה זז שם משהו. ושהוא הייתי אומר, אתה מכונאי? לא מכונאי, מבין מה שאומרים נעים. או יום אחד, אומר לי המנהל העבודה, תלך, תיקח שם סבל, תלך לנגר שיעשה לך סבל, תביא לבנים. קומה שלישית, תביא לבנים. אז יש שם לבני סיליקט, לא בלוקים, מה שקוראים לזה. ואני הולך לטפסן, ואני הולך לטפסן ואומר, אל תבלבל את המוח. אז אני לוקח כלי ומתחיל ובונה לי כזה סבל. פתאום אני רואה, מה, אתה נגר? אבל לא נגר, אני הייתי נגר על השרת, אני יודע לעשות הכל. והכי גרוע זה שהיו שמים עליי מדרגות. גוש כזה גדול. כזה הולכים ארבע חבר'ה על ידי לעלות לקומה שלישית עם המדרגות, עם כזה סבל. ואחר כך מורידים את זה, והבנאי מסדר, והוא אומר לי, תביא שפינדלך. אני אומר, מה זה שפינדלך? כל העבודה בבניין נפסקת. היי, דרמלך, הרבש נשפס סתים שפינדלך. אתה יודע, פועלי בניין. אבל עבדו, פועלי בניין, דיברו יידיש. עכשיו, באו החבר'ה, משלחת בשם החברה, בבקשה לחזור. הביא אותי למנהל אדון סברדלוב ואמר לי 36 לירות. טוב. אני לא עזבתי בגלל משכורת, הייתי צעיר. ותבואו וסידרו לי שם צריף על יד המזח, היה צריף, אז הם הוסיפו לו מטבח והוסיפו לו שירותים. וכשביקרתי עם המשפחה שם עד למלחמת העצמאות. מה אתה אומר? הבת שלך הייתה למדה... הבת שם עשתה חיים כל הימים על הקטרים, היא הכירה את השמות של כל הנהגים. שעתה איתה. שעתה, עשתה חיים. היא הייתה בת חמש, הייתה נשאר. חמש, אז היא לא הייתה בגן של בית הערבה. הייתה בגן של השכונה, מה פתאום? של השכונה של הזה, של השכונה. כמה היו שם ילדים בשכונה הזאת? כמה ילדים של עובדים? לא יודע. כולם היו יהודים? בטח, בשכונה. בשכונה הזאת של אבא שלי. היו שם כמה בתים של שלוש קומות, ושם גרו משפחות, כמה עשרות משפחות. כולם היו יהודים אבל. ודאי, רק יהודים. גרו שם מנהלי עבודה, ובעלי מקצוע, כל מיני משפחות. קיצור, זאת הייתה תקופה טובה מאוד בשבילך. יוצאת מהכלל. נהנית. אנחנו, קודם כל, אתה יודע, היו מי ספי. וספי היו מים, אז היה לי כלי, אז המלאכים היו מביאים לי מים כל פעם. מים טובים. הייתה לי מרפסת נהדרת, וכולם היו באים לשתות אצל שר התה, איזה תה שעם מים כאלה. כי המים הרגילים לא היו משהו, המים הרגילים ששתיתם שם. מים הירדן? כן. תשמע, על ים המלח, יש לי בטן מלאה, בעניין אחר לגמרי, על, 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 על פינוי המפעל. כן, אני רוצה, לפני שאני מגיע ל-48, אני עדיין כן. רוצה להתמקד על כן, התקופה הזו. כן. סך הכל, היה שם מצב ביטחוני בסדר, לא הרגשתם שום... הייתה לי תקופה מאושרת, ממש, לי ולאישה. מי הייתם, מי היו החברים הטובים שלכם שם, המשפחה? הרי תמיד מתחברים, לא, אבל תמיד איזה מתחברים, משפחה או שתיים ככה, מין חוג יותר מצומצם. הייתה, אני זוכר, קצ'קו, מנהל המוסך הצם, הייתה ברוריה, אשתו, הייתה החובשת. האמא של יוסי, היא הייתה באה לשם לשבת אל קשקש עם שרה, באה לשבת נהיטה ועכשיו תשתקי, עכשיו אני מדברת. עשיתם, סידרתם גינה? היה לכם גינה? לא, גינה. היה לי אבו לאילה אחד ערבי שכל היום עמד בישקה.
הייתה גינה נהדרת, סידרו לי הכל, הביאו אדמה מהירדן, עשו לי, סידרו לי שאני אהיה מאושר. תשמע, עבדתי קשה מאוד. אז זהו, רציתי לשאול, מה היה סדר היום שלך שם? זה היה ראונד הקלוק. ראונד הקלוק. ראונד הקלוק. חוץ ממשרד, סידור עבודה, לתכנן את ההפלגות. לפתור בעיות טכניות. הכל. והעסק דפק, העסק דפק, לדעתי דפק. אז היו שלוש גוררות שכל... יותר, היה מחור, מסעדה, צוער והר נבו. ארבע, לא, אחת מהן לא הייתה לנוסעים? לא, טנט לינץ' הייתה לנוסעים. מחור, מסעדה... מכבר, לא משנה, מחור. כך קראו אז, מחור ומסעדה לא מסעדה, זה מה שידעו. כן. הם היו... מאורות, היה להם מקום לנוסעים, אבל היו הגוררות הראשונות שנבנו שם. אחר כך הייתה צוער, גורר גדולה של 200 כוח סוס מברזל, שהיא נבנתה בחלקים בהולנד, והביאו, הרי לא יכלו להביא דבר כזה בכביש, והורכבה. זה היה, זאת אומרת, והר נבו נבנתה במקום, והיא עכשיו שם במפעל. היא נבנתה במקום, ולינץ', ואז הלינץ' גם כן הגיע בחלקים והורכבה. כל המבנה העליון, אוטובוס, כמו אוטובוס עם מושבים והכל, נבנה במקום. היא עשתה את הדרך בארבע שעות. דרומה, צפונה, הוא היה חשוב, נוסעים. אוטובוס, היו לה 60 מקומות ישיבה. אז עשיתם גם תיירות? עשיתם גם האונייה הזאת שימשה לקבוצות מטיילים? לא, בכלל לא? לא. טוב, אנחנו מתקרבים ל-48. כ"ט בנובמבר, 47. מה המשמעות של התקופה הראשונה הזאת, שבארץ כבר שיירות נוסעות ומלחמה? איך אתם, מה אתם מרגישים שם? אני משום מה, אתה יודע, קודם כל, בא ומביאיר אותנו בלילה. ב-29 בנובמבר. כן, חוגגים. ואני אמרתי, מחר הורגים יהודים, מה אתם שואלים? רק היה סיפור... נורא לא יפה, אני לא יודע אם אתה יודע לספר אותו. ספר. הגיעה מחלקה של פלמ"ח וישבה בקליה. הם ישבו. מסתבר שהימאים הערבים היו משפחות, הייתה להם שכונה יותר מזרחה מהמזח, הייתה להם שכונה, והייתה שם, הייתה משפחה המכובדת ביותר, משפחת לדאווי. אבו חסן והחייל לדאווי, החתנו, וחסן וחסן ואלי, והייתה משפחה שלמה של מילוד, אבל הם היו ימאים, והגיע בחור צעיר לבקר אותם. והחבר'ה, לא ברור, יכול להיות שהוא נג'אדה לגייס, זה לא, לא יודע, אבל לקחו והרגו אותו. הרגו אותו וזרקו אותו לבית. זה היה בים המלח. והילד הגיע לשכונה. ואז... זה עשו את זה אנשי הפלמ"ח. שהיו בקליה. כן. אבו חסן, אבו יוסף, מוסי אלנגוצקי, הרגו לי את הילד, מה אני אגיד לזה? קיצור, הם עוזבים. כל המשפחה עוזבת. אבל הם מפחדים. אז מוסי מבקש ממני שאני אסע עם הנהג, ואני לוקח נוסע איתם. במסעית עם המשפחה, על יריחו, הוריד אותם שם וחזר. אז זה היה, זה היה כאילו, לא היה מקום לעשות את הדבר הזה. חייתם בשלום סך הכל. שם הייתה, ודאי שחיים בשלום איתם. תגיד לי בבקשה,
אתה, אם כן, רק כדי שאני אהיה בטוח, בלילה של ליל הגשרים, ביוני 46, לא היית, אז זה היה התקופה שעסקת בבנייה. היית, עבדת ב... יכול להיות. יכול להיות. לא היית אז בזה. לא, עכשיו, לא. אני בשנים האחרונות התברר שירושלים, כשהייתה במצור, העבירו לה אספקה חיונית מסדום, דרך בטיסה לסדום, ומסדום בטיסה מסדום? לא, לא. אני באונייה? לאחרונה, בסירות שלכם לרבת השלג, לצפון ים המלח, ומשם בשיירות השלג שהלכו מאובטחות על ידי הבריטים לירושלים. אתה ידעת מזה משהו? לא יודע. לא ידעת. לא ידעתי. השיירות הפסיקו מה? הפסיקו השיירות. אבל הם הפסיקו, היו עד חודש מרץ או אפריל. עד מרץ הפסיקו השיירות. אני יצאתי באפריל. כן. אפריל משם באווירון, לא היו שיירות ולא היו... לא, אני אומר, עד מרץ אתם עוד המשכתם להוביל השלג. נכון. אני אומר, בתקופה הזו כבר היו דברים שאי אפשר היה להעביר בשיירות. הייתה הספקה, יכול להיות שהייתה הספקה. אתה לא ידעת מזה. לא ידעת מזה. לא, לא חושב. לא היה, היו, אני קראתי על זה. בסדר. אז מתי פינו את המשפחות היהודיות? ואיך פינו? אני לא יודע. איך אשתך והילדים? שנותק הקשר. נבנה, מוסיה בנה שדה נחיתה בתוך שטח המפעל, בתוך אזור הבריכות. הבריכות? שם נבנה שדה נחיתה. בצפון ים המלח. בצפון, כן. ואז המטוס הראשון שהגיע, הגיע לבדוק, הבילנד. כן. והוא לקח את אשתי, הייתה בו חודש התשיעי. עם הילדה בת 5, הייתה אוכלת סייבור לקח אותה. וכלום, עם הארנק. קודם כל, אנחנו פליטים פלסטינאים. כל רכוש... כל הרכוש נשאר שם. כל הכל, כל הרכוש. ואתה? ואני עוד נשארתי... הם פונו לאן? לשפלה או לירושלים? פשע? הם פונו... הם פונו לתל אביב. לתל אביב. ואיפה הם גרו? ההורים שלה, מה? ההורים שלה, אוקיי. ואני, אחרי שנפסק הקשר ולא נוסעים יותר, אמרתי, אני אין לי מה לעשות פה, מבקש גם כן לצאת. ויצאתי בפייפר לתל אביב. גם כן מהמפעל בצפון. מהמפעל בצפון. זה היה בהסדר, מפני שירושלים הייתה מנותקת מתל אביב, וירושלים, ומפעל מנותק מירושלים. היה הסדר. שאני אייצג בתל אביב את החברה ואת ההגנה, הסדר עם ההגנה, שאני אדאג להספקה. באמת, במשך איזה שבוע, עד שהגיע, לאונתי, נזכיר החברה, הגיע באחת השיירות, או בפייפר הגיע לתל אביב. והוא לקח את התפקיד. והוא לקח את הג'וב, ואני הלכתי לחיל הים. אבל עדיין לא היה חיל הים. אנחנו מדברים על מאי, אני מדבר. אפריל. לא, כבר מאי. מאי, אני שואל אפריל. אפריל יצאתי, הייתי כמה שבועיים שלושה בתל אביב. בתל אביב, ואז פורצת המדינה ומקימים את חיל הים. חיל הים הקימו לפני שפרצה המדינה, נדמה לי, התחילו לארגן. כן, התחילו לארגן. מה, איזה תפקיד אתה מקבל? מפקד הפלמ"ח. מפקד ספינת משמר פלמ"ח. שהייתה קודם לכן מה? קודם כל הייתה בצי הבריטי, ואחר כך במשטרה הבריטית. במשטרה. והבריטים השאירו אותה מתנה? זה גם כן סיפור. ספר? אז קצת... כך תשתה. אני... כשהשתחררתי מהחברה, עוד נובמיסק, יש לך בית חולים, יש בזה. ואני הולך להתנדב לחיל הים, אז יש מפקד לחיל הים בסן רמו, בתל אביב, על החוף. ושם עומד, יושב שינגימל ואומר, פס. אבל אני פס, אני מלאך, אני אומר, פס. טוב, היה צריך עם כל מיני פרוטקציות. האחי הצעיר היה קשר עם הבית האדום,
עם הביטחון שדה או מה, לא חשוב. אני באתי, הגעתי למפקדה שם, והתחלתי לראות תעודות, הייתה קצת, ואמרתי, אני זה, אני פה, אני שם. הם לא ידעו מה לעשות איתי. הם ממש לא ידעו מה לעשות איתי. הם לא, אף, שם לא היה אף אחד שהתעסק בים בכלל, לשמות תעודה. אבל אמרו קודם, אתה צריך להתגייס. אז טוב, נתנו לי פס. כאמור לי, רק נתנו לי פס בחזרה. נתנו לי פס במחנה הקלט על יד שרונה. קריית מאיר. קריית מאיר. אני באתי לשם והתגייסתי ונתנו לי סבון, חצי סבון וסכין גילוח, אני יודע מה. ואמרתי, אבל אני בא לחיל הים, אז איגל איננו היום, איגל יבוא מחר. איגל מגייס לחיל הים. To cut a long story short, כבר הייתי מגויס לחיל הים, והם שואלים אותי, אתה יכול להביא אונייה מאיטליה? אמרתי, בטח. הייתי חיל הים, והצי הסוחר היה אותו עסק אחד. אתה יכול להביא, אני יכול להביא טוב, אז תחכה שיקרו לך. ואז בעלת לנה. ואתה נמצא קרוע. ואני קרוע, עוד לא בא, עוד לא בא. בא אחד, אייזנברג הקטן, אחד שהיה בצ'יוטווקיה. והוא הכיר את המשפחה של אשתי ולקח אותי, זה היה אחרי כיבוש יפו. ולקח, אני עם תאריכים לא כל כך מסודר, אבל... ולקח אותי ברחוב לילינבלום למפקדה של בגין. ובגין אומר לי... בית חולים פרויד. לא יודע, לא חשוב. בית. חדר הרום, הוא שולחן באמצע, עם פנים, עם השפם שלו, הכל ככה. והוא אומר, יש לנו חרב אונייה, אוניית מלחמה יש לנו, ויש אליה נשק והרבה אנשים, והיא תיכנס לחיל הים, אונייה של האצ"ל. אז היו גדודים של אצ"ל עדיין. ואנחנו נקרא לה אלטלנה. ואני לא יודע על מה הוקחים של איזה אונייה הזו ומתי היא תבוא. אז פרטים, לך תשאל את מרידור. וזה שהביא אותי, מושך לי בשרוול, פה לא שואלים שאלות. הוא לא ידע, הוא לא ידע כלום. הוא לא ידע מתי, מה, מה אומר. והדחתי למרידור בחדר אחר, גם הוא לא ידע הרבה. ואמרו, טוב, יקראו לך. וקראו לי קודם לחיפה. מחיל הים. מחיל הים. כדי להביא איזו אונייה. מה? כדי להביא איזו אונייה. לא, בינתיים הכניס אותי למחנה. הכל מחנות. בינתיים הכניסתי למחנה, וישוע שניידמסר נפטר כבר. אחר כך היה... נכון, היית. אמר, יש שם, אמר, עמד קש, וזה תיקח ותעשה לך ביזלן, תלך לישון. ובא מוסה עם השפם ועם סכין כזה על התחת, ואומר, תבוא אלינו. נו, הוא מפקד המיוחדת. מסכינים זורקים כל הזמן, סכינים. זה גם מאות אנשים שלא עשו כלום. גם בתל אביב, בכל הארץ. אז... ומה שקרה, זה שבדיוק באותו הזמן, לא, קודם כל מגיע פוליטרוק לספר על אלטלנה. וקראו שאתנו למחנה, מה זה בחור צעיר. ובין היתר, הוא מספר, כמובן, פורשים, כל חשוב, הוא אומר, דבר ידוע בקרימינולוגיה, שהרוצח חוזר למקום הפשע. סטבסקי. בסדר. אז אתה שומע את הדבר הנורא הזה, ו...
למזלי, מה שסדרו עם עיריית חיפה, שעיריית חיפה מקבלת את ספינות המשמר של המשטרה. האנגלים מפנים. אז קיבלתם כמה ספינות משמר? 3 ספינות משמר, 2 קטנות ואחת גדולה, הגדולה, HMS מורטה, הפלמח. ומהר מהר אוספים. לקחו אותי ואמרתי לך. אתה התמנית. איזה דרגה קיבלת? והיה שמה, היה שמה סארג'נט זקן שעבר עם הספינה מהנייבי למשטרה. ולי היה מרצ'נט נייבי בג'. היה בג' כזה באנגליה שהמלך אמר שאתם רואים את החבר'ה האלה עם הבג' הזה, stand them and drink. המלך אמר אלה, יותר עבדות במרצ'נט נייבי מה שזה. והוא ראה אותי ואומר לי, I say, you are one of us. I hated the job we were doing. Take this one. קח את זו. וככה קיבלת את התפקיד. ככה קיבלתי את הפלמ"ח, הייתי, עוד היה אז דרגות. מה היא הייתה חמושה? מה היה לה... לא היה שום דבר, מקלעים. מקלעים בלבד. כן, אנחנו בעצמנו. וכמה מנוע, איזה מנוע היה לה? שני מנועים של... עשינו 13 קשר. 13 קשר? אז זה באמת... עשיתי הרבה עם הספינה הזו. אז קראו לה פלמ"ח. פלמ"ח. מ-19. למה מ-19? למה מ זה משמר? וקוף זה קרב. אז היה אחת, היה קוף 18 הווג'ווד, ומ-19 הפלמ"ח. עכשיו, כמה מנועות זהות? אז קודם כל, שיהיה לך ברור, מי שתיווך שמע היה סמי עופר. סמי עופר היה מלאך בצי, היה לידינג סימן, שני פסים. הוא היה לנצ'מן. אתה יודע מה זה לנצ'מן, כן. כן, כן, שם הוא התחיל את הקריירה הימית שלו. כן. והוא אומר לי, הוא, אני לא יודע, עוד אנשים היו שם, צריך לקחת את זה, מהר לקחת אותם מפה. יש, אני לא יודע, חבלו, הוא אמר, לקחת אותם מפה, וסמי לוקח את ההגה, אנחנו עוברים לשובר הגלים, איפה שהצי הצללים, והוא אומר, אתה רוצה לקחת, אני לוקח, ואני מתמרן אותה וקושר אותה, היינו שנינו לבד, ומכונאי אחד, מכונאי שיעבד איתי בים המלח גם כן. אז הוא אמר, בסדר, אני... אבל הוא אומר, הוא מספר, אני הייתי מפקד שלו יום, חצי יום. חצי יום. שלך. שווי, כן, כן. אתם עוד בקשר? אתם עוד בקשר? אתם עוד בקשר? כן, כן. אז אתה מקבל, אתה מקבל מתמנה, כמה מונה צוות מלא של הספינה הזו? לא היו תקנים. ברור, אבל אתה, בכל זאת, לא, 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 זה לא הלך ככה. כל ספינה תלוי במפקד, תלוי במה שהוא רצה לאסוף. והיו ספינות, אני, לי היו מושגים, אמרתי, זה קוסטינג. קוסטר זה הולך 4 on, 4 off. 2 משמרות, לא 3 משמרות. אז אני לא, יותר מ-12 איש, אני לא היה לי. 12 איש היו. ובאו אנשים, היו טובים, נשארו, לא היו טובים. מה היה לכם, מקלעים? מקלעים איזה? מקלעים בזר. בזר. כן. מי שידע להפעיל אותם, באמת היו, הגיעו חבר'ה עריקים או לא עריקים, או פצועים שהתאחרו מירושלים, מקרבות ירושלים. היו אחד, שניים כאלה שידעו לה. הם היו מהמחלקה הימית אולי של הפלמ"ח? לא, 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 אף אחד לא, אף אחד לא. כי המחלקה הימית הייתה בירושלים איזה תקופה. המחלקה הימית הייתה בירושלים, הייתה ביפו, הייתה בסדנה עלי, חיל הים היו מחנות all over the place. ג'וב ניקס. גם אקליט. מה? גם באקליט. לא יודע מזה כלום, לקח לי הרבה זמן בכלל לדעת מה שנעשה בחיל הים. אבל מה עשיתם? מה היו הפעולות הראשונות, המשימות הראשונות שביצעתם? הרבה סיורים לאורך
המפגזות בעזה. אתם הפגזתם בעזה? קורבטות הפגזו, אני התקרבתי מקלעים למזח. אבל הפעולות העיקריות היו, קודם כל, ביירות אקספרס. כל שבוע הייתי בביירות. אתה היית שותף לפעולה שבה הטביעו את האיגריס? הייתי מפקד. מפקד של הפעולה של הטבעת איגריס? כן, מפקד הפעולה. הייתי מפקד הספינה שהביאה אותה. הספינה שהביאה אותה. אני הקמתי את הקשר עם ביירות. זה גם כן מעניין. פול שולמן היה מפקד חיל הים. הוא היה קצין דני והוא הבין משהו. והוא בא ואומר, איך אתה הולך למצוא אותה? יש נקודה שצריך להגיע, איך אתה תמצא את הנקודה? אני אומר, תשמע, יש לי לוג ואני עושה חישובים, ואני בוא, ואני שם. זה לא מצא חן, הוא לא הסתפק בזה, אז הוא אומר, בוא נעשה ניסוי. איפשהו בין נטלית לחיפה, לידי שגשרון רכבת, תצא רחוק ותבוא ותוריד סירה ותבוא לרחב. באתי ורדתי סירה ואמרתי לחבר'ה שירדו, עשו להם בו. הייתה מזרחית. מזרחית, אז הם לא שומעים כלום. ועם מזרחית אפשר להתקרב. אני הייתי ימי מנוסה בכל רמה חבריי, לא היה לי שום בעיה. אז אתה... אז היו כמה וכמה הפלגות לביירות. הקימו את היחידה שמה. יש מקרה אחד שאני רוצה לספר, שמעניין. היינו מורידים סירה, וגם הסירה מעניינת. לא הייתה לי סירה. אז הלכתי והחרמתי סירה שנראתה לי בנמל, הגנה, סירה די, סירה יפה. שהייתם גוררים אותה אחריכם? לא, לא. מעלים על... כן, היה... היה לכם. והיו שם, שאמרו לי, זה שייך לדייג אחד, זה שייך למעל. אני כתבתי פתק, שאם תמסרו לו, שאני החרמתי את הסירה הזאת. אחרי כמה ימים, הבחור הזה בא, כשהייתי בנמל, הוא בא עם עוד משות מהבית. הוא הלך וקיבל 30 לירות. והוביל לי עוד משות, והיה מבסוט. הסירה עשתה יופי של עבודה. סירה טובה בשביל לעבור גלי חוף הייתה. אז באחד הביקורים שם היו גלי חוף. והחבר'ה היו ארבעה חותרים טובים, לא כולם שלי. סליחה. כן. אז אמרת שהיו גלי חוף, יורדים ארבעה חותרים. ונכון, חיכו להם. אנשינו, והם נתנו להם שתי מסעדות כבדות. והם חדרו החוצה, הסירה התהפכה, והם נלחמו והצילו את זה. בקיצור, הגיעו עם המסעדות לספינה. טוב, ואני נסגר איתם בקבינה שלי, ומקבל החלטה פיקודית, מלא מים, אני יודע, יש שם תעודות, ניירות, מפות, כל מיני דברים כאלה, זה יכול להתקלקל, אני מקבל החלטה פיקודית, אף אחד שלא יבוא, תנו לי כלים, אני פורץ את המזוודות האלה, מלא שש בשים, עבודות, מתנות לחבר'ה, מתנות לחבר'ה, זה עבודות נחושת מדמשק, כאלה. אמרתי, חבר'ה האלה מסכנים את חייהם. סגרתי, לא אמרתי מילה. לא אמרתי כלום. כשגמרנו לעבוד איתם, מה הם הביאו לנו, הוא הביאו לנו פטפון. זה החבר'ה של המסתערבים בעצם. זה המסתערבים שהיו שם. הביאו לנו פטפון ותקליטים, והיינו מקשיבים. אני... אז המבצע הזה, מבצע דוד, זה היה בחור מהמסתערבים, אליהו ריקה, רב סרן, שבאמת שנים הוא נלחם שיכירו בו. סודי, מה? פר סודי. והוא עבר קורס מזורז. חבלה, הוא ידע, אבל לשחות, לצלוב. Okay.
והוא היה חולה ים כל הדרך. 7 שעות נסענו, היו שני מלבים, הוא היה חולה ים. החבר'ה מספרים, כשהציעו אותו לסיפון, הוא הסתכל, הוא אומר, אבא, זה לא ביירות. הוא לא ראה את ביירות מהים. ראית את הסירה, החבר'ה סיפרו שברגע שהוא עלה על החוף, הוא עשה עבודה יוצאת מהכלל. אני רציתי לשאול... אז הוא הטביע את הגרילר. כן. את האיגריס. גרילה, איגריס, אחר כך קראו לה, השם המקורי היה גרילה אצל הגרמנים. תגיד לי בבקשה, עשינו פשיטות בדרום, גם כן סיפור מעניין. אתה מדבר על המסילה בדרך ל... שהורידו במבצע חורב בדרך לאל הריש. אתה גם את הכוח הזה אתה הובלת? כן. אתה שימשת... הספינה שלך הייתה לשימש. מלך הניבות. מה תספר על הפעולה הזו? אז אני אספר לך על המסילה. בבקשה. שוב, אני לא ידעתי מאיפה בא, אבל ביפו, תדרוך, ובא יגאל ידין. באים לנקודה הזו. נקודה 3 קילומטר מהמסילה, אתה יכול להגיע לנקודה הזו, פה תוריד. אני אומר לו, תראה, יותר מערבה, בשפך ואדי אל עריש, המסילה כולה על עמודים שרואים בכלל את זה מהים. אני הייתי מספיק שם, הסובבתי. יורידו עמוד 2, אז יגאל ידין עם החיוך המקסים שלו אומר, אנחנו רוצים שהם יוכלו לתקן, שיוכלו לברוח. כבר היה להם הניסיון של פלוג'ה. של פלוג'ה, כן. שיוכלו לברוח. של מצ'דל, כן. טוב, אז הלכנו למקום הזה, ואנשים ירדו ופוצצו קטע מסוים. הספקתי לחזור ליפו, אז אמרו לי, צריך ללכת עוד פעם. אז אתם חזרנו, כן. אנחנו דיברנו על הפעולה, כן, על המבצע. אז אני חוזר ליפו, מדהים שצריך לחזור עוד פעם לפעולה. מה קורה? הלכו פייפר בבוקר, וראו ככה רכבת באה מפה ורכבת מפה, ומאות חיילים מעבירים, אז תלכו עוד פעם. ועוד פעם, לא היה זמן, אז מהר מהר, אז למקום נקודה יותר קרובה, והם צריכים היו ללכת כוח אחר. שלא התמצא, ובקיצור, הם לא הגיעו למסילה, ואיזשהו בדואי ירה, והם הסתלקו, זה לא בוצע. אז הייתה פעמיים שם מיליום אחרי יום, עכשיו... אבל יש דבר אחד שאני רוצה, שאנחנו כבר, שאני רוצה לדבר עליו, יכול להיות, אולי לא עכשיו, וזה על פינוי צפון ים המלח. אוקיי, בוא נדבר על זה, ובסוף יש לי עוד שאלה אחת. בסדר, אני... בוא תספר על פינוי צפון ים. אני אין לי מה לספר, אני אומר את דעתי. קודם כל, מה שאני ידעתי, שהייתי בתל אביב, ויום אחד הפגישו אותי עם רודי וגן שמואל, מפקד הקונסוליה הירושלמית, ובנימין קאסל שהיה מנהל בסדום. הפגישו אותי בבית קפה, והתחילו לחקור אותי על כושר התובלה, הבנתי שכבר דיברו על פינוי. טוב, לדעתי זו הייתה אחת השגיאות הגדולות במלחמת העצמאות. שם היה, תראה, המתחם, אי אפשר היה להגיע אליו לא ברכב ולא ברגל, רק דרך שער הכניסה על שפת הים. היה מחוס... לא, אני לא מדבר על הקיבוץ, אני מדבר על המפעל. קילומטרים של בריכות ששום דבר לא יכול לעבור אותם. היו שם 300 לפחות תופסי נשק. היה שם המון נשק, אני יודע, אני שלחתי. אני יודע כמה היה שם. נשק, מוקשים. אני אפילו למדתי שם לראות על שוורצלוזה. ומרגמות 3 אינץ'. והליקיון לא היה שולח את כל הכוחות לירושלים ולטרון כשהמתחם הזה בעורפו.
הליגיון התנהל על ידי קצינים מסודרים, לא עושים דבר כזה. מפני שמתחם כזה, עם כל כך הרבה כוחות, הוא היה משקיע מאמץ לטיל עליו מצור או לכבוש אותו. ושבועיים היו משנים לירושלים. אני אגיד לך מה הסיבה. תן לי לימור. אוקיי, בבקשה. כולם אז היו תחת הטראומה של ה-25 פאונדרס, של ארטילריה. נכון. אבל נגד ארטילריה צריך להתחבר. ובמפעל הזה היה ציוד מכני הנדסי יותר מאשר בכל הארץ. אפשר היה להתחבר שם. ולפי דעתי, שבועיים, שלושה, היו משנים את פני המערכה בירושלים. ועומד לך צי באור פחה. זאת אומרת, אפשר לפנות בכל רגע. אפשר להתפנות. מאיר כפעיל, אישר. כשאני פעם אחת אמרתי את זה לפני כמה שנים, לדעתי, הוא אומר, היום זה מקובל. אני אגיד לך מה הסיבה לפינוי של, שאני יודע. כי באותה סיבה פינו גם את הרטוב ואת התרות ונווה יעקב. הטראומה של הטבח שהיה בכפר עציון, שם רצחו בדם קר, הליגיון, בחסות הליגיון, יותר מ-100 איש. אני לא יודע אם הליגיון רצח, אבל לא בחסות. הליגיון רצח, הליגיון רצח. בחסותו של הליגיון, זה היו עם מקלעים ירוק. הטראומה הזאת גרמה להם להחליט שמקומות שכבר אי אפשר לסמוך על הליגיון, שהוא ג'נטלמן ושל פיקוד בריטי, ואנחנו מתפנים מכל מקום שיש לנו תחושה שאנחנו לא יכולים... כן, אבל אי אפשר לכבוש את עמך. אני מסכים, אבל כנראה שזה לא חלחל מספיק. תשמע, זה לא חלחל מספיק, ורודי היה שבור. כן. הוא היה המפקד. נכון. ובן גוריון נשאר, בן גוריון זה... שאלה... מה שכאב לי, שנים היו מתלחשים, כאילו מאשימים את נורומייסקי בעסק. אבל גשר הזיו, יושבים חנשי בית הערבה, והמשפחה, הבת שלי גדלה שמה, והנכדים גדלו שמה, אני מכיר את כולם. תגיד לי בבקשה, בואו, אנחנו גומרים, לא? שאלה אחרונה. הבריטים, הרי הנציב העליון עזב ב-14 במאי, 48, אבל הבריטים עוד נשארו לשרות בנמל חיפה, בבת גלים, באזור שדה התעופה, עד סוף יוני, כמי מובלעת. אתם התחככתם איתם, היה לכם שם... לא. הם פשוט עסקו לא. בלהתפנות בשקט, תנו לנו בשקט לעזור. כן, כן. כן, תנו לנו לגמור את המעניין הזה. אני יודע, אני זוכר שהחיל היה מציא הקורבטות שהיו בחוץ, הם לא היו ביפו, טיפלו בהם. הם חיכו בחוץ, ואני קיבלתי הוראה להביא אותם. הנה, האנגלים יצאו לנסוע, לצאת, להביא אותם. להביא אותם. לא היה לכם יחסים איתם כלשהם, לך, שום דבר. הם האנגלים או... כן. בסדר. חבר'ה, תודה. תודה, אנחנו רק התחלנו. שלמה.